ברשות כל הקהל, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ישועה ושמחה, אמן, הצלחה אמן. וסייעתא דשמיא הגדולה. יש לנו שמחה גדולה להיות פעם שנייה בבית של רבי יצחק. רבי יצחק, איש צדיק, איש חסיד, אדם יקר, אדם בעל מעלות רמות, בעל מידות טובות, ובאשתו הצדקת. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן להם ברכה, על בית זה ויושביהו תחול ברכת אליהו. רבי יצחק טהור, מיוחדים, מהזקים ובריאים שיש בישיבה. יש כל מיני סוגים של אנשים. רבי יצחק הוא מהסוג הטוב, מהסוג של אבל, מהסוג הטוב, מהסוג של מבורך. טוב עין הוא יבורך, טוב עין, עין טובה, פה טוב, יד טובה, מידות טובות, צניעות, ענווה, יראת שמיים, פשטות. יש לנו המון המון אהבה לך רבי יצחק, המון המון המון. אתה ואשתך גאווה וגדולה ותפארת גדולה ביותר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימלא משאלות לבכם לטובה, ויהיה לכם בעזרת השם זרע של קיימא, ויבוא השלישי ויכריע ביניהם בעזרת השם. יהיה לכם אור, הצלחה וכל הטוב. אמן. בעזרת השם נמשיך הדברי תורה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, שזכות רבי שמעון בר יוחאי יגן בעד כולנו, שנזכה להצלחה ולישועה מרובה. הנה ביום ההילולה של התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, ידוע שהשמחה במירון היא שמחה מעל הטבע, וכמו שמובא בבני יששכר, שבפנים במערה ההתעוררות התפילה היא דוגמת יום הכיפורים, והשמחה בחוץ היא דוגמת שמחת תורה. הבני יששכר אומר שמה שיש במירון בל"ג בעומר, שבתוך המערה, בתוך הקבר של רבי שמעון, ליד הקבר של רבי שמעון, בתוך המערה, יש התעוררות כמו יום כיפור. ובחוץ, השמחה היא כמו של שמחת תורה. אפשר להגיד, מה הטעם שבפנים השמחה היא כשמחת יום הכיפורים, ובחוץ השמחה היא כשמחת תורה? הבני יששכר אומר, שבתוך המערה זה שמחה כמו יום כיפור. מחוץ למערה זה שמחה כמו שמחת תורה, כך אומר הבני יששכר. אז אולי אפשר לבאר ולומר כך, אולי אפשר לבאר ולומר. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, על מה שכתוב בנביא, במסתרים תבכה נפשי. הנביא בירמיה אומר, במסתרים תבכה נפשי. אפשר לבאר ולומר, ושואלת הגמרא, ומי איכא בכי קמי הקדוש ברוך הוא? מה הפירוש במסתרים תבכה נפשי? אז שהקדוש ברוך הוא כביכול בוכה במסתרים על הצער של השכינה, על הצער של חורבן בית המקדש. שהקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת, שיש לקדוש ברוך הוא חדר בשמיים שקוראים לו מסתרים, שהקדוש ברוך הוא יושב בחדר הזה בשמיים ובוכה על חורבן בית המקדש. אז נשאלת השאלה, וכי הקדוש ברוך הוא יש אצלו בכי? מה הפירוש במסתרים תבכה נפשי שהקדוש ברוך הוא בוכה על חורבן בית המקדש? מה זה שהקדוש ברוך הוא בוכה על חורבן בית המקדש? והאם יש בכי כלפי הקדוש ברוך הוא? דם הרב פאפה, אין עצבות לפני המקום, שנאמר עוז וחדה במקומו. הגמרא אומרת, רב פאפה אומר, שאין מציאות של עצבות אצל הקדוש ברוך הוא. כי כתוב עוז וחדווה במקומו. אז מה זה במסתרים תפקה נפשי? מישהו בוכה, אדם יכול לבכות בשר ודם, אדם שעצוב, אדם שיש לו איזה דכדוך, אדם שיש לו איזה בעיה, הוא יכול לבכות. אבל מה, הקדוש ברוך הוא בוכה? מה הפירוש במסתרים תפקה נפשי, שכביכול הקדוש ברוך הוא בוכה? אלא, אפשר לבאר ולומר, כיוון שרבי שמעון בר יוחאי הוא דוגמה דל אלה, על פי האדון רבי שמעון בר יוחאי, על כן גם במחיצתו עוז וחדווה במקומו בריי, במסתרים תפקה נפשי בבית גווי. וזהו המעלה העצומה של רבי שמעון בר יוחאי, שמסמנת אותו לדבר הגדול והקדוש ברוך הוא, שהוא לסמן ילוד אישה. ולכן הוא ראוי רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. וכל יהודי שיש לו דחק וצריך להגיע למדרגה גבוהה, יכול או דרך פחד ואימה כיום הכיפורים, להתקרב דרך הצדיק לקדוש ברוך הוא, או דרך שמחה לסמוך בקדושת רבי שמעון בר יוחאי, ודרך השמחה להגיע למעלה גבוהה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אפשר לבאר ולומר בקצרה ובפשטות, לבאר כך. רבי שמעון בר יוחאי, רבותינו הקדושים אומרים,
כך, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכרך את פני השם. הגמרא דורשת ואומרת, רבותינו דורשים, מה פירוש שלוש פעמים בשנה יראה זכורך את פני השם? אומרת הגמרא, הדאו רבי שמעון בר יוחאי, פחד לומר את זה. רבי שמעון בר יוחאי כביכול משווים אותו, משווים, אי אפשר להשוות את אף אדם לקדוש ברוך הוא, אבל כביכול לגדולה ולמעלה גדולה ביותר. אז כמו שהקדוש ברוך הוא, אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בפחד או בשמחה, גם כך עבודת להגיע לקרבה לקדוש ברוך הוא דרך רבי שמעון בר יוחאי, יש שתי דרכים. או דרך בכי, שאדם בפחד מהצדיק נכנע ומתקרב לקדוש ברוך הוא, או דרך שמחה, שאדם נכנע ומתקרב לקדוש ברוך הוא דרך רבי שמעון בר יוחאי. הכוח של רבי שמעון בר יוחאי הוא גדול. או שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא בדרך של פחד, ואתה מתקרב דרך של חרדה לקדוש ברוך הוא, או שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא דרך שמחה. לכן, מה שאומר הבני שכר, בתוך הקבר של רבי שמעון יש אווירה והרגשה של יום כיפור, כי שם זה אימה וחרדה, בחוץ אווירה של שמחת תורה. דרך השם, דרך רבי שמעון בר יוחאי, הרי מה זה כל המהות של הצדיק? אדם שהולך לקבר של צדיק, הוא צריך להיזהר כי הוא יכול לעשות טעות. אדם שהולך לקבר של צדיק, שהוא חושב שהוא מתפלל לצדיק, הוא עושה עבירה. אנחנו לא מתפללים לצדיק, הצדיק הוא רק שליח לקדוש ברוך הוא. אדם מתי שהולך לקבר של צדיק, איך צריך להתנהג? לפני שהולכים לקבר של הצדיק, אדם צריך לתת כמה פעוטות של צדקה לפני שהוא נכנס לקבר, נגיד לילוי נשמת אותו צדיק, להיכנס לקבר של הצדיק, להשתדל לקחת ספר שאותו צדיק היה כתב, נגיד רבי שמעון בר יוחאי כתב זוהר, לקחת זוהר, לקרוא קצת זוהר. אדם הולך לקבר של איזה צדיק, לקחת איזה ספר שהצדיק כתב, לקרוא וללמוד מהספר של הצדיק. ואם אותו צדיק לא כתב ספר, אבל כל צדיק היה, כל צדיק הוא, יש לו קרבה לשם באיזושהי מידה מסוימת. היה צדיקים שהיה להם קרבה לקדוש ברוך הוא בלימוד תורה, אז שבת תלמד תורה ואז תתפלל לצדיק. יש צדיקים שהקרבה שלהם לקדוש ברוך הוא היה דרך צדקה, אז תלמד עניינים של צדקה. היה צדיקים שהקרבה שלהם לקדוש ברוך הוא הייתה אמונה. הרי החיים, יש הרבה מסילות להגיע לקדוש ברוך הוא. כמו שרבותינו הקדושים אומרים, יש י"ב שערים, 12 שערים לקדוש ברוך הוא. תפילה, יש 12 שערים לתפילה, יש 12 נוסחאות של תפילה. לימוד תורה, יש 12 נוסחאות של לימוד תורה. כל דבר יש 12 שערים להגיע לקדוש ברוך הוא. אז גם הצדיק, כל צדיק היה לו קרבה לקדוש ברוך הוא בצורה מסוימת. היה צדיקים שהקרבה שלהם לקדוש ברוך הוא זה לימוד תורה. אתה הולך לצדיק שהקרבה שלו לשם זה לימוד תורה, תלמד תורה מתי שאתה לומד, הולך לאותו צדיק. תלמד מהספר של אותו צדיק שאתה הולך לקבר של אותו צדיק. אתה הולך לקבר של דוד המלך, תפתח ספר תהילים. אתה הולך לקבר של אור החיים הקדוש, תפתח ספר אור החיים הקדוש. אתה הולך לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, תפתח זוהר הקדוש. אתה הולך לקבר של רבי טרפון, תפתח משהו בגמרא שמסופר הלכה, משהו של רבי טרפון. אתה הולך לרבי יהודה בר אילאי, תיקח משהו של רבי יהודה בר אילאי. אתה הולך לקבר של רבי יואל מסתמר שהיה קודש קודשים, תפתח דברי יואל. כל אדם לפני שהולך לקבר של צדיק, תפתח את הספר שאותו צדיק כתב בחייו. צדיק הזה לא כתב ספר, הוא היה בעל חסד, תיקח משהו של חסד, הלכות חסד, הלכות צדקה, תלמד הלכות צדקה. ככה אתה נקשר לאותו צדיק, ואז אתה מגיע לצדיק, לקבר של הצדיק, אחרי שנתת לפני כן צדקה ולמדת את התורה של הצדיק, אז אתה עומד ואתה מבקש מהצדיק ואתה אומר, בבקשה, רבי שמעון בר יוחאי, תעלה לפני הקדוש ברוך הוא ותהיה מליץ ציושר בשמיים, יש לי בעיה 1, 2, 3, ותבקש מהקדוש ברוך הוא שיטיב איתי ויעזור לי ב-1, 2, 3. ובעזרת השם, אני עושה לילוי נשמתך, הנה נתתי 100 שקלים צדקה, הנה אני מקבל על עצמי לעשות ככה וככה, הנה אני מקבל על עצמי ללמוד כך וכך תורה. כך מתפללים בקבר של צדיק. לא הולכים לצדיק, לא אומרים צדיק, אתה תעזור לי. לא, הצדיק הוא לא, הוא לא הקדוש ברוך הוא. יש הקדוש ברוך הוא, הצדיק הוא שליח להקדוש ברוך הוא. אנשים שהולכים לקבר של צדיק ומתחילים לומר הצדיק, הצדיק כן, הצדיק טוב מאוד, אבל זה שליח להקדוש ברוך הוא. אדם יכול לעורר יושני חברון, לעורר את הצדיקים, שהצדיקים יעלו להיות מליץ יושר בשמיים. שאדם אומר אני מתפלל לצדיק, זה כפירה, אסור לעשות כזה דבר. הצדיק הוא רק ללכת להיות שליח להקדוש ברוך הוא, להיות מליץ יושר אצל הקדוש ברוך הוא בכדי לעורר רחמים. איזה זמנים טוב ללכת לקברים? רבי תומר, מה התאריכים של הזמנים? שתי תאריכים. תאריך אחד, רבי תומר, תאריך אחד, ערב ראש חודש. תאריך שני,
תתבב לחודש. שתי תאריכים שאדם, נגיד אדם נפטר לו אבא, אדם נפטר לו אמא, אדם נפטר לו אח, אדם רוצה ללכת לקבר של מישהו מהמשפחה שלו שנפטר, ערב ראש חודש, זה הזמן הטוב ביותר ללכת לקבר. הנשמה נמצאת שמה. וגם תתבב לחודש, ערב תתבב לחודש, אמצע החודש, הנשמה של האדם נמצאת בקבר. הרי הנשמות לא נמצאים בקבר, אדם נפטר, הנשמה הולכת, שלום, זהו. נשאר עצמות בקבר, נגמר. פעמיים בחודש הנשמה יורדת לבקר את הקבר. מה התאריכים? ערב ראש חודש, כל ערב ראש חודש הנשמה יורדת, וערב תתבב לחודש הנשמה יורדת. אלה שתי התאריכים הטובים שאדם הולך לבית החיים. אתה רוצה ללכת לקבר של האבא שלך, של האמא שלך, של המשפחה, של חבר, של מישהו? אלה שתי התאריכים. ערב ראש חודש, תתבב לחודש, תלך לקבר. קברים של צדיקים, ודאי שזה התאריך הטוב, ערב ראש חודש ותתבב לחודש, אבל גם כל השנה, כל זמן כולו, עצם זה שהמקום הזה הצדיק היה קבור בו האפר שלו וכו', יש כוח לאותו מקום. אז לקבר של צדיק בכל תאריך אפשר ללכת, אבל הזמן הטוב ביותר ללכת, ערב ראש חודש, תתבב לחודש. קבר של אח, אחות, משפחה, שתי תאריכים, ערב ראש חודש, תתבב לחודש. שער החודש זה אולי לזכר יפה, טוב, לדליק נר, לא יודעים מה, אבל הכוח של הקבר שהנשמה נמצאת בקבר, ערב ראש חודש ותתבב לחודש. אם כך, הכוח של רבי שמעון בר יוחאי, כוח עצום ביותר, ולהתקרב לקדוש ברוך הוא דרך רבי שמעון בר יוחאי, כמו שאומר הבני שכר, או דרך יום כיפור, שזה אימה וחרדה, אפשר להתקרב לרבי שמעון דרך אימה וחרדה, זה יום כיפור בתוך הקבר, או מסביב לקבר, שמחת תורה על ידי שמחה, שאדם דבוק ושמח בשמחת התורה, יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי שמחה. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? כן, צדיק? כבוד הרב אמר מקודם, שלוש פעמים, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכור אחד פני השם, עד האור רבי שמעון בר יוחאי. כן. יכול להיות שבמקום הזה אפשר להגיד במקום לקרוא פעמים, לקרוא פעמיים, ואז יוצא שלוש פעמיים, זה למד ג' בעומר. יפה, יפה צדיק, כל הכבוד, יפה צדיק, חזק, טוב, טוב, חזק. מי רוצה, כן צדיק? אז מה אתה עכשיו היה רוצה? אם היה רוצה, אז מה אם היה רוצה בעצמו? זה משהו אחר, מתי שיש יום פטירה זה משהו אחר, אבל הזמנים סתם, הזמנים הטובים בחודש שאדם רוצה ללכת לקבר, אחות, משפחה, לקבר, זה שתי התאריכים האלה. זה שתי התאריכים הטובים ביותר. בעניין של הדליק נר, יש מחלוקת, לא מחלוקת, אבל מה זה להדליק נר? אדם רוצה להדליק נר לצדיק, מה עניין להדליק נר? יש בן איש חי, שהבן איש חי אומר, יותר מדי להדליק נרות זה בזבוז כסף, כך אומר הבן איש חי. הוא אומר זה חיסרון כיס, זה בל תשחית. הבן איש חי אומר להדליק נרות לצדיקים זה בל תשחית, להדליק נרות זה בל תשחית, כך אומר הבן איש חי. אבל הרבה חלקו על הבן איש חי, ומדורי דורות, הסבות שלנו, פינטו, אבו חצירה, היו מדליקים נרות, ומאיפה התחיל כל המסורת הזאת להדליק נרות? זה התחיל בקבר של שמואל הנביא. איפה התחיל בקבר של שמואל הנביא? ידוע ששמואל הנביא אף פעם לא קיבל כלום מאף אחד. ושמואל הנביא לפני שהוא, מתי שהוא מינה מלך לעם ישראל, עמד שמואל הנביא ואמר, אני הייתי כל החיים, מאז שנולד שמואל הנביא, הוא היה מסור לעם ישראל. אמר שמואל הנביא, מישהו יכול להגיד לי מי פעם נתן לי משהו. מי פעם עזר לי, מי פעם נתן לי את החמור, מה פירוש החמור? פעם לא היה מכונית, פעם היה חמורים. שמואל הנביא אמר, מי פעם בחמור שלו לקח אותי ממקום למקום? כלום. הלכתי לבד, דאגתי לעצמי לבד, עשיתי את הכל לבד, לא קיבלתי טוב מאף אחד. שמואל הנביא לא לקח מאף אחד אף פעם כלום. ואז אמר שמואל הנביא, אני כל חיי עשיתי לשם שמיים בשביל הכלל. וכביכול שמואל הנביא לא קיבל כלום מאף אחד. אז אחרי ששמואל הנביא נפטר, היה מסורת ללכת לקבר של שמואל הנביא. וגם, מה, צדקה? שמואל הנביא לא קיבל כלום מאף אחד. אז מה היו עושים? היו מדליקים שמן עם נרות, לילוי נשמת שמואל הנביא. ומשם התחילה מסורת להדליק נרות עם שמן משמואל הנביא. שם היה שורש של המסורת לשמואל הנביא. יש ספר מסעות בנימין מתודלה, שהיה לפני 800-900 שנים. בנימין מתודלה הלך, היה אדם לפני 800, לא יודעים, מאות שנים, הסתובב בכל העולם כולו, בעיראק, בסוריה, בארץ ישראל. ואז שם הוא מספר ואומר שכל היהודים הולכים לקבר של שמואל הנביא, עושים שם חלק אל הילדים, הרי חלק היום הולכים לרבי שמעון בר יוחאי בלג בעומר. זה לא התחיל ברבי שמעון בר יוחאי, זה התחיל בשמואל הנביא. כל המסורת של החלקה שעושים בקברות צדיקים, זה התחיל בשמואל הנביא. אבל מתי שהערבים כבשו את ירושלים, והקבר של שמואל הנביא היה מנותק ולא היה כלום, אז היהודים התחילו ללכת לרבי שמעון בר יוחאי. אבל כל העניין של קברי צדיקים, שהיו הולכים לקברי צדיקים ועושים חלק אל הילד, וגוזרים בגיל 3 את השיער, והולכים וכו', זה התחיל בשמואל הנביא.
כי אמא של שמואל הנביא לקחה אותו מתי שהוא גמל הפסיק לנוק ממנה, לקחה אותו לאלי הכהן, שמה התחיל בקבר של שמואל הנביא כל העניין של חלקי. אצל הספרדים לא היה כל כך חלקי, זה התחיל בדורות האחרונים. אצל אשכנזים היו מקפידים בזה, היו עושים חלקי. איפה בקבר של שמואל הנביא? אנחנו זוכרים שהיינו בן 3, אנחנו זוכרים, בבא מאיר אמר לעשות לנו חלקי, איפה? הוא אמר להם בקבר של רבן גמליאל. אנחנו זוכרים שעשו לנו חלקי בגיל 3 בקבר של רבן גמליאל. בבא מאיר בא לחלקי בגיל 3 בקבר של רבן גמליאל. בבא מאיר אמר בקבר של רבן גמליאל. אז בקבר של רבן גמליאל, כך, והשורש של זה התחיל בשמואל הנביא, ואז מתי שהיה בירושלים פרעות וניתקו את ירושלים מקבר של שמואל הנביא, התחילו ללכת לעשות את החלקי ברבי שמעון בר יוחאי. השמן, השורש להדליק עם שמן לעילוי נשמת צדיק התחיל בקבר שמואל הנביא. כולם אמרו, שמואל הנביא לא נתן מחייו, לא לקח מחייו מאף אחד כלום, אז לפחות להחזיר לעילוי נשמתו שמדליקים שמן לכבודו לקבר של שמואל הנביא עם שמן, ומשם זה התחיל. וידוע מה שכתוב בספר זכר דוד של רבי, של רבי דוד ממודינה שהיה קדוש עליון, זה 6 כרכים שרבי דוד מודינה כותב פירושים על כל העניינים של ברית מילה, שהוא היה מקובל גדול, הוא היה קדוש עליון, הוא היה צדיק יסוד עולם. כותב רבי דוד מדינה שהיה קדוש עליון, שמה זה השורש להדליק נר לעילוי נשמת צדיק? הוא מספר ואומר כך, שמקובל אלוקי הקדוש עליון, הוא אומר שכביכול יש את הכיסא, את הכרכרה של הקדוש ברוך הוא, והכרכרה של הקדוש ברוך הוא, יש מלאכים שמרביצים, מקים עם שוט את הסוסים שירוצו מהר. ומה שמקים את הסוסים של הכרכרה של הקדוש ברוך הוא, שהסוסים ירוצו מהר, מהמכות האלה יוצאים נצוצות. וכל נצוץ זה נשמה. ומתי שהנצוץ הזה מתחיל להתחבות, האדם מתחיל להיות חולה. ומתי שהנצוץ נכבה, אדם נפטר. ואומר רבי דוד מדינה בספר זכר דוד, שמתי שמדליקים נר לעילוי נשמת אדם ומתפללים לרפואתו, להצלחת האדם שיהיה בריא, כביכול מחזקים את הנר של האדם, כי נר אדוני נשמת אדם, מחזקים את הנר, את הנשמה של האדם, שיתחזק ויבריא. כך אומר רבי דוד מדינה, שהיה קדוש עליון, היה מקובל אלוקי, היה קדוש עליון. וככה נהגו הסבות הקדושים, לשמן למאור לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, כל אדם שיש לו מישהו חולה, הוא רוצה הצלחה, הוא רוצה ברכה, מדליק נר לעילוי נשמת צדיק ומתפלל. צריך להקפיד, גם מתי שמדליקים נרות, הנר זה לא מסעית לשים עליה 30 צדיקים, 40 צדיקים. אתה מדליק נר, לעילוי נשמת רבי שמעון בר יוחאי. מדליק נר שני, רבי מאיר בעל הנס. לא בנר אחד יגיד זה וזה וזה, לא. כל צדיק, נר אחד. עוד צדיק, נר שני. לא 10 צדיקים על כל נר. אלא כל צדיק, נר אחד, ככה טוב לעשות. וכוח גדול, הכוח של להדליק נרות לצדיקים, זה כוח עצום, זה דבר, זה מעלה ודבר עצום, דבר גדול ביותר. הרבה אנשים שקיימים לפועדם. גם להדליק נר זה טוב, מחזקים את הנפש, להדליק נר. לכל אדם? בבא מאיר ככה היה מקפיד לעשות. מראתי מי שתחיה כך עושה. כל לילה לפני השינה, היא מדליקה לכל הילדים שלה, לכל ילד, נר. כל ילד קרוי לשם צדיק. נאמר, בן אחד קרוי על שם רבי יושיהו פינטו עליו השלום, אז לעילוי נשמת רבי יושיהו פינטו מדליקים נר, ומברכים את הבן שקרוי לעילוי נשמתו, ברכה עם נר. האמא שלנו הייתה מדליקה נרות בשעבה. יום אחד היא חלמה את בבא סאלי ואמר לה, תלכי לפראג ותקני קערה מזכוכית, לא זכוכית. דבר שיש שם קריסטל טוב, כי בשמן זה הטוב ביותר. ומאז היא התחילה להדליק רק בשמן. בפחד ובבעלה. מתי שמדליקים בשמן, יש לזה מעלה גדולה. שעבה בערב יום כיפור מדליקים בשעבה. כתוב בהלכה שבערב כיפור נדליק בשעבה, לא בשמן. למה שעבה? שעבה ראשי תיבות. דרשנו את זה בערב כיפור. נו. נו, עכשיו מבחן. דרשנו את זה בערב כיפור, נו, כתבנו את זה בספרים, שעבה ראשי תיבות, מה צדיק? נו, תגידו לנו אתם תשובות. אנחנו כתבנו, דרשנו, אמרנו, עכשיו אתם תגידו לנו. נו, שעבה ראשי תיבות, ערב כיפור מדליקים בשעבה, תכף אתם תזכרו, תבדקו ותגידו לנו, למה? בשעבה בערב כיפור מדליקים, כל הזמן כולו נר שמן זית, שמן זית זה טוב, שמן זה ברכה, שמן זה דבר שטוב, בערב כיפור מדליקים בשעבה. את הנרות, הרי בכל ערב כיפור כל אדם מדליק נר,
ונזרים מאוד שהנר הזה לא יתחבא. הגמרא אומרת שאחד הצדיקים, אחד המוראים, רבי אבאו, אנחנו חושבים, היה יודע מה יקרה באותה שנה. ושאלו אותו, איך אתה יודע מה יקרה באותה שנה? הוא אמר, אני מדליק כל ערב כיפור נר. אם הנר נכבה, אני יודע שהאדם הזה מת. אם הנר קיים, אני יודע שזה טוב. כל ערב כיפור מדליקים נרות על כל ילד, ונזרים שלא יתחבא. ואם נכבה הנר, זה לא טוב. כי בכל מקפידים, אנחנו מקפידים, מדליקים נר לכל אחד ונזרים, אנחנו בערב כיפור נזרים שלא יהיה מזגן, שלא יהיה רוח על הנרות, פוחדים בעלה גדולה על כל נר. כל נר על אדם, על כל ילד מדליקים נר, כל אדם מדליק נר בערב יום כיפור, נר נשמה שידלק עד מוצאי כיפור. מי רוצה צדיקים? נו, שעבה, אתם תכף תגידו לנו מה כתבנו על שעבה. כן, רבי תומר הצדיק, רבי תומר ההוא והחביב. אנחנו רואים אצל שמשון, הגמרא אומרת שהוא אמר, זוכרני נא וחזקני ברוך. אז הגמרא אומרת, מה זה זוכרני? מה הוא אומר, תזכור? אמר, ריבונו של עולם, עכשיו הוא נמצא במצב שנמצא, הוא עיוור, ועומדים, מתעללים בו, אבל זוכרני נא, תזכור שמעולם לא השתמשתי באף יהודי כל הזמן שהייתי שופט את עם ישראל. מה הנקודה הזאת של לא להשתמש בשום יהודי או אצל שמואל? אצל שמואל ושמשון רואים את אותה נקודה. קודם כל נראה על שמשון. שמשון היה דבר מיוחד בעם ישראל. קודם כל יש חתם סופר ששואל שאלה מפחידה. החתם סופר אומר ששמשון עם מי התחתן עם דלילה. ודלילה מה הייתה גיורת? בכל אופן שופט, הוא היה שופט בעם ישראל, מתחתן עם גיורת. דלילה ראשי תיבות, דרשנו את זה כמה פעמים, דלילה ראשי תיבות, דודי ירד לגנו, להרוגות הבוסם. מה פירוש דודי ירד לגנו להרוגות הבוסם? זה דברים מפחידים. לפעמים צדיק צריך לרדת למטה, לשפל להרים משם דברים. לפעמים צדיק צריך לרדת למקום הנמוך ביותר, לאסוף מהמקום הנמוך ביותר נצוצות הקודש, לאסוף מהמקום הנמוך ביותר נשמות ודברים קדושים. אז שמשון הגיבור, שהקדוש עליון, שהיה נזיר השם צבקות, שמשון הגיבור שהיה קודש קודשים, היה צריך לרדת למטה, לאדמה, להשפטות, להרים משם נצוצות קדושים. אז דודי ירד לגנו, דלילה ראשי תיבות, דודי ירד לגנו למטה, עוברי בעמק הבכה, הצדיק לפעמים צריך לעבור בעמק הבכה, במקום הנמוך ביותר, להרים משם דברים קדושים. כמו שמסופר על רבנו הבן ישחי, ידוע שרבנו הבן ישחי היה בבית האסורים, ולא היה לזה סיבה. רבנו הבן ישחי היה יושב ובוכה, ובצער גדול, למה הוא ישב בבית האסורים? לא יודעים בדיוק כמה, יש אומרים שנתיים, יש אומרים ארבע שנים, יש אומרים 48 יום. הבן ישחי מחק את זה מהחיים שלו. ואחרי שזה היה, הבן ישחי לא קם מהמיטה 7 שנים. ואז הבן ישחי כתב את הספר תורה לשמה. והיה לו צער, כי בזמן הזה, אמא שלו נפטרה מייסורים, מצער. ומסופר על הבן ישחי, שהבן ישחי, אחרי שיצא מבית האסורים, היה לו צער גדול. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את זה? למה? ואז הוא חלם 30,000 נשמות של ילדים שהוא הולך והם הולכים אחריו. והוא אמר, זה היה תיקון, נתקן את ה-30,000 נשמות של ילדים. הבן ישחי היה קודש קודשים. אז הבן ישחי אומר שלפעמים צדיק צריך לרדת לאדמה, למקום נמוך להרים משם דברים קדושים. דודי ירד לגנו, דלילה ראשי תיבות, דודי ירד לגנו, לפעמים אדם צריך לרדת למקום נמוך, להרים משם דברים גדולים ודברים קדושים. אז שמשון הגיבור שהיה קדוש עליון, שהיה צדיק, שהיה אדם גדול, היה צריך לרדת לדלילה, להתחתן עם דלילה, בשביל להרים נצוצות קדושים. כמה זמן שמשון הגיבור מלך בעם ישראל, כתוב וישפוט שמשון 40 שנה. שואלים המפרשים, הרי שמשון רק חי 20 שנה, איך 40 שנה? אז אומרים המפרשים שהוא 20 שנה חי ושלט, ומרוב שהוא פחדו ממנו הפלישתים, אחרי שהוא מת עוד 20 שנה, עוד היו פוחדים תכף הוא יבוא. כמו שיש אדם שמישהו פוחד ממנו, אפילו שהוא מת, אומרים עוד מעט הוא יבוא, ככה פחדו ממנו. כמו שהגמרא מספרת על נבוכדנצר, הגמרא אומרת שמתי שנבוכדנצר מת וירד לגיהנום, כל יושבי גיהנום פחדו מנבוכדנצר. הוא ירד לגיהנום, כל האנשים בגיהנום פחדו ממנו. נשאלת השאלה, מה פוחדים? הוא מת. בגיהנום גם פוחדים ממת? הוא מת. אלא אומרים המפרשים, מי שיש בו משהו, אתה פוחד ממישהו, גם אם אתה מת בשמיים, הפחד הזה נשאר. כמו שהבאנו את הביאור שהגמרא אומרת, הרשעים נמצאים בגיהנום כל השבוע. בערב שבת הם יוצאים מגיהנום, למה יש עניין לקבל שבת מוקדם ולהוציא שבת מוקדם? מה העניין? הגמרא אומרת שהצדיקים היו אומרים, אדם יקבל את השבת כמו ציפורי ויוציא את השבת כמו בטבריה. למה? כי
מתי שאתה מכניס שבת מוקדם, ברגע שאתה מכניס שבת, יש כל הרשעים שנמצאים בגיהנום, כל האנשים מהמשפחה שלך, או הקרובים שלך. ברגע שקיבלת שבת, כל אלה שנמצאים בגיהנום, מקבלים כרטיס, הולכים להפסקה בשבת, לשתי ערים של שלג, מצטננים שם. יצאת השבת, הוצאת את השבת מוקדם עם השעון, יצא שבת, יצא שבת, איך שאתה מוציא שבת, כל בני משפחה שלך חזרה לגיהנום. הוצאת השבת שעה אחרי הזמן, יש להם עוד שעה צינון. הכנסת השבת מוקדם, את הדודים, את הסבתא, את החבר, את כך, את כך, כל החבורה של החברים, הקרובים, הידידים, האנשים שהיו בקשר איתך בחיים, יוצאים מגיהנום לצינון. הוצאת השבת, עיקבת, אז כמה שאתה יותר שבת, הקדמת, איחרת, נתת לאנשים עוד זמן להיות בשתי ערים של שלג, להצטנן, והוצאת אותה מהאש של גיהנום. אז הגמרא אומרת, הרשעים שנמצאים בגיהנום, מתי שצריכים לחזור לגיהנום בליל מוצאי שבת, מה הם עושים? הם מנסים לגנוב מהשלג הזה, להכניס איתם לגיהנום, להתקרר שמה. שואלים המפרשים, הרי גיהנום זה גיהנום, שמיים זה שמיים. מה, גם משקרים בשמיים? אומרת הגמרא, כן. מי שיתרגל לגנוב בעולם הזה, הוא ממשיך גם לגנוב בעולם הבא. מי שיש לו מידות רעות, בעולם הזה היה גנב, הוא מת גם גנב בעולם הבא. גם בעולם הבא הוא מנסה לגנוב. נבוכדנצר, כולם פחדו ממנו בעולם הזה, הוא מת, המשיכו לפחד ממנו בשמיים. וכך הבאנו גם את הסיפור שהגמרא מספרת על שמואל. כולם יודעים מי זה שמואל. שמואל, איך היו קוראים לאבא של שמואל? אבוה דה שמואל. לא, אבא של שמואל היה איש גדול, אבל לא קראו את השם שלו. הגמרא אומרת תמיד איך קוראים לו? אבוה אבא של שמואל. למה אבא של שמואל? מה, אין לו שם? היום זה יום, לכל יש שם, ככה אומרים. לכל יש שם, מה זה אבוה דה שמואל? למה קוראים לו אבוה דה שמואל? מי יודע את הסיפור שהגמרא אומרת למה קוראים לו אבוה דה שמואל? יוצא לה, מה רבי אברהם הצדיק, תדעו שרבי אברהם, רבי אברהם מיוחד רבי אברהם, רבי אברהם צדיק, קודש קודשים, טהור, טהור, זך ונקי. רבי אברהם, נו, תגידו את אבוה דה שמואל היה איש עסקים, איש חשוב, איש עסקים. ופעם לא היה איך לנסוע, אדם שהיה נוסע רחוק, כל דרך הייתה לוקחת הרבה חודשים ללכת, הרבה חודשים לחזור, כל דרך הייתה לוקחת הרבה זמן. אשתו הייתה בבית, והוא נסע לעסקים. פתאום היה לו איזה רוח מהקדוש ברוך הוא, שהלילה הזה, זה ליל תבילה של אשתו, אפילו לא היה טלפון, לא כלום הוא ידע, והיה לו מהשם כמו נבואה, שהלילה אם הוא יהיה עם אשתו, יוולד ילד צדיק. עכשיו הוא לא היה בבית כמה חודשים, ואז הוא אמר שם קדוש, עשה קפיצת הדרך והגיע לעיר. והיה עם אשתו גמר והלך, ואשתו התאברה. ויצא לאז בעיר, בעלה לא היה פה כמה חודשים, פתאום היא בהיריון, מאיפה היא בהיריון? יצא לאז ששמואל, שאימא שלו, הרה לזנונים חס ושלום. ואז רבותינו ידעו שהוא היה קדוש והוא בא בשם קדוש. אז איך קראו לאבא של שמואל? אבוה דה שמואל. כל הגמרא שמזכירים אותו, אין את השם שלו. השם שלו אבוה דה שמואל, אבא של שמואל. כי הגמרא מעידה עליו שהוא היה אבא של שמואל ולא חס ושלום משהו אחר. ככה קוראים לו בגמרא אבוה דה שמואל. אז הגמרא מספרת, שמואל הלך ללמוד בישיבה, והיה לו כסף, הוא נתן לשכנה שלו שתשמור את הכסף, והשכנה שלו שמרה על הכסף, והיא מתה. מתי שהוא חזר מהישיבה, בא לשכנה איפה הכסף, שכנה מתה. מתי? לפני 3 שנים. הוא היה בצער, צריך את הכסף שלו. הלך שמואל לבית החיים, לבית הקברות, התחיל לדבר עם הנשמה, איפה הכסף שלי? ואז הנשמה של אותה נפטרת אמרה לו, הכבאתי את זה כך וכך, לך תיקח את זה. בתוך הדיבור היא שאלה אותו, השכנה השנייה שלנו, איך היא מסתרקת היום? איך היא כך? הגמרא שואלת, היא מתה. מה אכפת לה איך היא מסתרקת? לומרת הגמרא, אישה שמתה או אדם שמת, אפילו שהוא מת עדיין, הוא שואל ומחפש ורוצה לדעת מה עם הקרובים שלו, איך הקרובים שלו, מה קורה. מי שמת גנב, תמיד הוא רוצה לדעת מי פרץ, איך פרצו, מי גנב, איך גנבו. מי שמת רמאי, תמיד הוא רוצה לדעת מי רימה, איך רימו. זה נשאר. אדם שכל היום מחפש לראות חדשות, מי קנה, מתי שהוא ימות, שם מסכן יהיה לו צער, הוא יחפש חדשות, אין שם אינטרנט. מה יעשה? כל אדם נשאר בתוכו המידות שלו. מי שיש לו מידות רעות, נשאר בו מידות רעות. מי שיש בו מידות טובות, נשאר בו מידות טובות. לכן אדם צריך לזכך את עצמו פה. נבוכדנצר מת, כולם בגיהנום פחדו ממנו. למה? כי התרגלו פה לא לפחד ממנו. הגנבים בשמיים, כל השבוע בגיהנום נשרפים.
יום שבת נותנים להם מנוחה בערים של השלג האלה, שתי ערי שלג. מה הם מנסים לעשות מוצאי שבת? לגנוב שלג, להכניס לתוך ערי השלג, לתוך גיהנום. הגמרא אומרת, מתי שעשיו מת, עלה לשמיים, לבש תלית, בא להיכנס לגן עדן. אמרו לו, אתה עשיו? אמר להם, לא, אני יעקב. גם בשמיים עשיו שקרן. אדם שמת פה שקרן, מת שקרן. אדם שמת פה גנב, מת גנב. אדם שמת פה רמאי, מת רמאי. אדם שמת פה, לכן תתקן את עצמך פה. כי כל מעלה ומידה רעה שיש לך, תלך איתה למעלה. הגמרא מספרת, אישה מתה, מה מעניין אותה? איך השכנה מסתרקת? מה אכפת לך איך מסתרקת? כבר את בלי, כל הגוף שלך בלה בקבר, הכל נגמר בקבר, מה אכפת לך איך היא מסתרקת? כן, אכפת. מה שאדם בעולם הזה, הולך עם זה לעולם הבא. מי רוצה צדיקים לומר דבר? אז רבי תומר הצדיק, רבי תומר האהוב והחביב. אז מה, אתם שואלים על שמשון הגיבור, למה התורה מדגישה שהוא לא לקח כלום מאף אחד? כי שמשון הגיבור היה לו התמודדות שלא הייתה התמודדות פשוטה. איזה התמודדות? שמשון הגיבור הלך בין הגבול, שבאיזשהו מקום היה אפשר להגיד, הוא התחתן עם גיורת, הוא מתערבב עם פלישתים. זה היה צריך דבר של זהירות גדולה. מתי שבן אדם נמצא במקומות מסוכנים, הוא צריך להיזהר יותר. אתם מבינים רבי תומר? מתי שבן אדם חי, מתי, קודם כל באופן כללי, היום נהיה דבר שהוא הפקר. כל אדם שהוא למד שתי דפי גמרא, כבר הוא נהיה רב. הוא כבר לוקח כסף מאנשים. הוא כבר כך, הדבר של לקחת כסף מאנשים זה דבר מסוכן. זה לא פשוט. תדעו צדיקים, אנחנו צועקים את זה כבר תקופה. זה דבר מסוכן. רבי נחמן מנדל מרימינוב, שהיה קודש קודשים, אומר, צדיקים גדולים וקדושי עליון, למה הילדים שלהם יצאו מקולקלים ולא טובים? כי הם היו לוקחים כסף מאנשים על, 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 על כסף של אנשים שלא היו צריכים לתת להם, והם הכילו בזה את הילדים, לכן הילדים יצאו ילדים מקולקלים. כוח הפועל בנפעל, גם קדושי עליון טעו בכסף, והכילו את הילדים שלהם כסף שלא צריך לאכול. מתי שאדם לוקח כסף של אנשים, אנחנו אומרים לכם צדיקים דבר שפעם ראשונה אומרים את זה. האבא שלנו, זכות אבות, כולם מקבלים קהל, רבנים, חיים. הסבא בבא מאיר אמר לאמא, תשלחי את בעלך, האבא, שיהיה רב עיר. למה? שהילדים לא יאכלו אוכל של בעיות של אנשים, של ברכות שאנשים צריכים. שהוא ירוויח כסף בתור עבודה, ומזה יפרנס את הילדים. מתי שאדם חי מייסורים של אנשים, זה נהיה רגיל. כל אחד אז אתה תיתן ואיך נתן וכמה נתן ואיך נתן. זה חורבן שאין לו שני. אתה יש לך בעיות, אתה מחשיג את, מה זה כסף? לכסף קוראים דמים. מה זה דמים? זה דם של האדם. זה הדם של האדם, אדם עבד, הזיע, לקח את הכסף, זה ביסורים. ואתה לוקח ועושה ככה ועושה ככה ותיתן, ואיך תיתן וכמה תיתן, אסור, זה מסוכן. צריך להיזהר מזה בכסף, זהירות גדולה ביותר, צריך לדעת. איך אתה יכול לדעת אם אתה יכול לסמוך על מישהו או לא לסמוך על מישהו? אנשים אומרים, אני רוצה לדעת חבר, אם הוא חבר, לא חבר. המבחן לדעת אם אדם נאמן או לא נאמן, הוא מבחן בכסף. איך הוא מבחן בכסף? אמרנו פעם, יסוד מפחיד. הגמרא מספרת על רבי חנניה בן תרדיון, שהגויים, הרומאים גזרו גזרה, שמי שילמד תורה, יוציאו אותו להורג. מי שילמד תורה, הורגים אותו. אז כל היהודים למדו בסתר, למדו הכל בסתר, פחדו, יהרגו אותם. רבי חנניה בן תרדיון היה יושב מקיל קהילות ולומד תורה בקול. לא פחד. ישב, היה נותן שיעורים, מקיל קהילות, לא פוחד מכלום. פגש אותו רבי יוסי בן קיסמה, ואמר לו, אתה לא פוחד, ירגו אותך. ובסוף זה מה שעשו לרבי חנניה בן תרדיון, גלגלו אותו בספר תורה, שמו ספוג רטוב על הלב שלו, ושרפו אותו, וככה הוא מת. אבל רבי יוסי בן קיסמה אמר לו, אתה לא פוחד? אמר לו, אני לא פוחד. שאל אותו, למה? עשית איזה מצווה, עשית משהו שאתה כל כך בטוח וסומך? אמר לו, כן. אמר לו, מה? אמר לו, מעות של צדקה של פורים הגיעו אליי, היה לי כסף של פורים, וכסף פרטי שלי, זה התערבב לי בכיסים, אפילו שידעתי כמה זה כסף של פורים וכמה זה כסף שלי, נתתי את הכל לצדקה. אמר לו, רבי יוסי בן קיסמה, אם כך מחלקך יהיה חלקי, מגורלי יהיה גורלך, מגורלך יהיה גורלי. הקשנו קושייה, נו, אז כמה כסף היה לו של פורים? 100 שקל? 200 שקל? 10,000 דולר? 100,000 דולר? בשביל זה, הוא אומר לו, מזה אני אומר לו, אני בטוח כי הכסף של פורים התערבב לי עם כסף פרטי ונתתי הכל לצדקה. זה הביטחון שיש לו, שהוא לא פוחד מהרומאים. והנה בסוף, כן, הרגו את רבי חנניה בן תרדיון. הוציאו אותו להריגה, מה הפירוש של הדברים? אלא חשבנו לבאר ולומר כך, מה הרומאים היו עושים באותו זמן? מי שתופסים אותו לומד תורה, לוקחים אותו, מענים אותו, מענים אותו, עד שכופר בהשם.
אחרי שכופר, הורגים אותו. הם היו מענים את האנשים. בא רבי יוסי בן תסמא לרבי חניה מטרדיון ואומר לו, אתה כל כך מדבר, כל כך בטוח, יענו אותך. אתה בסוף יכול בעינויים לכפור בשם. אמר לו, אני לא פוחד. שואל אותו למה? הוא אומר לו, כי אני הקפדתי בעניינים של כסף, אני גם הקפיד על עניינים של חיים. כסף של צדקה שהגיעה אליי, אפילו לא הרבה. אמרתי, הכל של צדקה לא שלי, זה ביטחון שאני אתן את החיים בשביל אלוקים. מי שעומד בכסף של צדקה באמונה, הוא יעמוד גם בכסף, גם על החיים הוא ייתן את החיים. אם אדם רוצה לבחון, חבר, מישהו, אם הוא נאמן או לא נאמן, יבדוק אותו בכסף. אם הוא יהיה נאמן בכסף, הוא יהיה נאמן בחברות, באהבה, בידידות, בהכל. מי שלא נאמן בכסף, לא נאמן בכלום. זה עניין של זמן, שיגמר האינטרס, האינטרס לא יהיה. מי שנאמן בכסף, נאמן בחברות, נאמן בחיים, נאמן בידידות, נאמן באהבה, נאמן בהכל. מי שלא נאמן בכסף, תתרחק ממנו. יגיע, ייגמר הסיפור, אוי ואבוי לך. האמון של הכסף הוא אמון של הכל. אז על פי זה אפשר לבאר ולומר, מתי שאדם נזהר זהירות גדולה בענייני ממון, אז גם הנפש שלו תשמורה. מתי שאדם לא נזהר בענייני ממון, הנפש שלו גם נחרבת. הנפש שלו נחרבת. אדם צריך לשים גבולות מה מותר ומה אסור. קוראים את זה לתלמידי חכמים, לרבנים בישיבות של שובה ישראל, בכל המקומות. רב צריך לדעת מה מותר ומה אסור. רב צריך לדעת, זה לא כל מי שיכול לקחת קצת למד תורה, מותר לקחת מזה, מזה, קשה לי, אין לי, כך, אסור. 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 אנחנו צועקים על זה הרבה בזמן האחרון, כי זה גדר שצריך לגדור אותו. כי אז אני אפקר והכל מותר והכל כך אסור. אדם שיושב... מה צדיק? רבי אברהם צדיק, עליך אנחנו מעידים שאתה טעור. לוס אנג'לס, כל לוס אנג'לס, ושוב הישראל נקייה בענייני כסף ברוך השם. כל המקומות, אבל לוס אנג'לס, רבי יוסי זגה, טעור. אין טעור שני לרבי יוסי זגה. אנחנו אומרים את זה פה בבית, אין טעור. אנחנו על יוסי זגה אומרים, כמו רבי חיים בן טרדיון, ייתן את חייו על אמון בכסף. רבי ניר צדיק, קודש קודשים, מוסר נפש, מסר נפש, כל החיים, מסירות נפש שאין לה, לא התחלה ולא סוף, נתן את חייו ונותן את חייו על הישיבה. רבי אברהם סעדון, הלוואי שכל הרבנים בשובה ישראל יהיו כמו רבי אברהם סעדון. אמן. טהור, אפילו שהוא חושב שאנחנו כועסים עליו, אבל הוא רק חושב. הוא חושב כך כל הזמן. באמצע הלילה, בשלוש בבוקר, אנחנו מקבלים הודעה, הרב אני בצער, אתה כועס עליי, לא נכנס עליך צדיק. כולך טוב, כולך צדיק, כולך טהור, כולך תמים, כולך קדוש, כולך... יש שמיים בתכלית, אתה יש שמיים בתכלית, תדעו. כלפי חוץ אנחנו עומדים חזק, אבל יש לנו נפש, אנחנו כל דבר בוכים, כל דבר מצטערים. לא, לא, לא תיקחו את זה שאנחנו כלפי חוץ חזקים. כל דבר זה בנפש שלנו שאנחנו כואב לנו. ביוון, היינו בדמעות, גמרנו תיקון חצות, בכינו בגללכם. כואב לנו, לא, למה נכנס עליך? אתה טהור, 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 טהור. כולם, לוס אנג'לס, ברוך השם, בענייני כספים, טהורה. עכשיו ניו יורק, ברוך השם, בתקופה האחרונה, טהורה. רבי רותם במסירות נפש, רבי מיכאל במסירות נפש, כולם במסירות נפש, טהור. מנקים, מסדרים, זה מלחמה. מלחמה, אנחנו אף פעם לא רצינו לגוע בכסף. לא נגענו בחיינו בכסף בשובה ישראל. אף פעם. 25 שנים הישיבה קיימת, אף פעם לא נגענו בפרוטה, בעניינים של כסף. ולכן, יותר טוב את כל הבעיות שהיו, ושאנחנו לא היינו הבעייתים. מישהו יכול לומר, הרב לקח לי? אף אחד. אמרו עלינו כל דבר, שוחד, מה לא אמרו? אבל לא אמרו גנב. לא גנבנו לאף אחד כלום. אם נתנו חסד, השם בשמיים יודע מה עשינו, אם זה היה לשם שמיים או לא. שם המשפט, לא פה. בישיבה תואר יותר טוב שכל הבעיות שהיו, אבל היה תואר וקדושה בישיבה. ולוס אנג'לס, ברוך השם, הלוואי שכל שוב הישראל, ברוך השם בארץ ישראל, אנשים צדיקים, אופיר, קדוש, חנן קדוש, כבכל הישיבה היום בקדושה, הולכת בקדושה. כל המקומות הולכים בקדושה, בדרך השם, איך שצריך. יש לנו נחת מהדברים של הישיבה, נחת, נחת, ברוך השם. תורה, הישיבה, כל כולה סביב התורה, כל כולה סביב המצוות, כל כולה סביב... היום התורה היא העיקר בשובה ישראל. התורה היא העיקר. פעם היה מועדון חברים, מי יותר עשיר, מי פחות עשיר, גם זה טוב. אמרנו אתמול, טיפש עשרה. היום ברוך השם כבר אנחנו מבוגרים. יש פיצי בגרות, לא מפוצצים אותם, לתת להם שיעברו. אבל ברוך השם, היום הכל סביב התורה, סביב הקדושה, סביב עירת שמיים, סביב עבודת השם. סביב עבודת השם, סביב עבודת השם, חזק, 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 חזק.
על הצדיקים, מי רוצה עוד, אז טוב צדיק. ולגבי שמואל הנביא, שמואל הנביא הוא גדל, הוא לוי מצד אחד, מצד שני גדל אצל אלי הכהן, אז כל החיים שלו חיים של זהירות. זה יוצא ממש כמו שכבודה אמר על שמשון. השמשון ביקש עכשיו כוח, זאת אומרת, הקדוש ברוך, כביכול אומר הקדוש ברוך הוא, מי ערב שבאמת אני אמסור את הנפש? זה שנזרתי בממון, כמו רבי חנניה בתל עדיון, זה ודאי אומר שאני אמות עכשיו עם פלישתים. חזק. כבוד הרב, פעם אמרתם על עניין של משה. אמר מעולם, לא נשאתי חמור אחד מהם. חמור אחד מהם. לא נשאתי, לא לקחתי, לא נגעתי לשום דבר שייך להם. ולזה אין לי את הכוח. לבוא ולדרוש, כי אני לא, אין לי שום חלק. במיכאל אמרנו את זה יסוד גדול. כתוב, יפתחו בך, יודעי שמך. כאילו עזבת דורשך השם. מה פירוש ויפתח בך יודעי שמך, כאילו עזבת דורשך השם. אז הגמרא אומרת, שמי שיודע את שם המפורש, מותר, אסור לו לקחת כסף מאנשים. מי שלא יודע את שם המפורש, מותר לו לקחת כסף מאנשים. למה? דבר מפחיד. הגמרא אומרת שכהן גדול אסור לו להתחתן עם גרושה, עם אלמנה. למה לכהן גדול אסור להתחתן עם אלמנה? אז אחד הסברות שכהן גדול אסור להתחתן עם אלמנה, שמה? יהיה איזה כהן גדול שיראה אישה וירצה אותה. ומתי שהוא נכנס בקודש הקודשים ביום כיפור להתפלל, הוא התפלל שבעיה לה ימות בכדי שתהיה אלמנה והוא יתחתן איתה. לכן אסור לכהן גדול להתחתן עם אלמנה. אתם מבינים צדיקים הגמרא מה אומרת? כהן גדול נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור. לקודש הקודשים נכנס ביום כיפור. והתורה הקדושה אומרת, אסור לו להתחתן עם גרושה, עם אלמנה, למה? אולי יתפלל שבעלה ימות. אז זה מה שכהן גדול יתפלל ביום כיפור בקודש הקודשים? אומרת התורה, כן, על זה פוחדים. אדם שתרם לך פעם כסף ופתאום הפסיק, אם אתה יודע את שם המפורש, אתה יכול לכאוב לך ואתה יכול לקלל אותו שימות. לכן מי שיודע את שם המפורש, אסור לו לקבל צדקה. ויפתחו בך, מי שיודע את השם שלך, יפתח בך, כאילו עזבת דורשך, אסור לך לקחת פרוטה מאדם. וכמו שהגמרא אומרת, רופא אחד היה בציפורי, אם מכיר את הגמרא. רופא אחד היה בציפורי, אם מכיר את הגמרא. נו, מי רוצה הלאה לומר עוד דבר? הוא אומר את המעשה של החתם סופר עם הפנים שלו, שהוא גילה להם את השם המפורש. שם שבא אחד לדרוש, זה בתהילים הרב הביא את זה. כן, כן. שהם גילה להם את השם המפורש, ואז כשהוא באו ל... לנסות לנגח את הבן שלו, אז הוא אמר להם, אבא שלי לימד את השם המפורש, ואני יודע אותו. אם תפריעו לי, אז אני אגיד אותו. הכתב, רב שמעון סופר, רב שמעון סופר, הבן של החתם סופר, מסופר שמתי שהוא רצה להיות הרב של קרקו, קרקו הייתה עיר ואם בישראל, קרקו הייתה עיר קדושה, עיר ואם בישראל. ומתי שהוא רצה להיות הרב של קרקו, אמרו, הוא לא מספיק תלמיד חכם להיות הרב של קרקו. בקרקו זה היה עיר שהבח היה הרב שמה. הבח היה קודש קודשים. רבנו הרמה, שהיה אחד הפוסקים, הרמה, הרבית יוסף הספרדים והרמה אשכנזים. כל קדושי עליון של עם ישראל היו גרים בקרקו. ומתי שרבי שמעון סופר, הבן של החתם סופר, רצו למנות אותו לרב של קרקו, אז היה התנגדות לזה. אמרו, הוא לא תלמיד חכם מספיק להיות הרב של קרקו. אז בבוקר, נגיד, הוא נבחר אתמול, היום, היה צריך להיות בצהריים שיעור שלו של תורה, לכבוד ההתמנות שמינו אותו להיות הרב של קרקו. אז הוא שם מראה מקומות בדלת, שידעו שמחר הוא נותן שיעור, שולחן ערוך דף כך וכך, מראה מקומות גדול, על מה הוא, עניינים שהוא עומד לדבר, שאנשים הכינו פלפול, לשאול אותו שאלות, לדעת על מה הוא עומד לדבר. הוא שמע שכמה אנשים, כל הלילה ישבו והכינו שאלות קשות, שמתי שהוא יתחיל לתת את השיעור, ישאלו אותו שאלות, יבזו אותו, וככה הוא לא יוכל להיות הרב. היה אנשים, תלמידי חכמים גדולים, אמרו, אנחנו נקום, נשאל אותו שאלות קשות בפני כולם, הוא לא ידע תשובות, נבזה אותו והוא לא יבחר להיות הרב. אז לפני שהוא התחיל להכין את הדרשה, לפני שהוא התחיל לתרוש את הדרשה, אותם אנשים חיכו לו בפנים שהיו תלמידי חכמים גדולים, הוא התחיל לתת, בא לתת את הדרשה, הוא אמר להם, אני רוצה לפני שאני אומר את הדרשה, אספר לכם משהו. אמר להם רב שמעון סופר, מתי שהייתי צעיר, אבא שלי זה החתם סופר, רבנו החתם סופר היה מלאך השם צבקות. על השולחן של בבא מאיר היה כל הזמן כמה ספרים, אחד הספרים שהיה על השולחן של הבבא מאיר, זה היה חתם סופר. חתם סופר, תמיד אנחנו חוזרים ואומרים, רבי יואל מסתמר היה אומר, שאדם צריך שיהיה לו שתי רבנים, רב אחד בעולם הזה, ורב אחד צדיק שנפטר בשמיים שהוא קשור איתו. ורבנו החתם, רבי יואל מסתמר היה אומר, שהרב שלו בשמיים זה החתם סופר, והרב שלו בארץ זה הדברי חיים משינו, היה קודש קודשים שהיה חי בזמן הדברי יואל.
אז אמר רב שמעון סופר, שמתי שהוא היה צעיר בפרנקפורט, היה יהודי שפעם ראשונה פתח חנות בשבת. כל היהודים פחדו לפתוח חנויות בשבת, אף אחד לא ייז לפתוח חנות. והיה יהודי הראשון שהתחיל לפתוח בשבת חנות. אז מסה, החתם סופר, שלח את שתי הבנים שלו, את רב שמעון סופר ואת הכתב סופר, שתי הבנים שלו. ואמר להם, תלכו לבעל החנות ותגידו לו שאני מטרה בו לא להיות הראשון שפותח חנות בשבת. פורץ גדר ישכן או נחש. אני מבקש שהוא לא יפתח חנות בשבת. הלכו אליו, הוא גירש אותם. אמר להם, באו לאבא שלו, לאבא שלהם, ואמרו להם, החתם סופר, אבא, האיש הזה גירש אותנו. אמר החתם סופר לבנים שלו, לכו תתרו עוד פעם, ותגידו לו, שאם הוא יפתח בשבת את החנות, אני גיליתי לכם שם קדוש, שבשם הזה משה רבנו הרג את המצרי, ובשם הזה רבי שמעון בר יוחאי הרג את יהודה בן גרים, ואם הוא יפתח את החנות, בשם הקדוש הזה תהרגו אותו. חזרו שתי הבנים של, ככה מספר רב שמעון סופר, חזרו לפרנקפורט, לאותו אדם. איך שנכנסו, באו להתרות בו, הוא נתן לרב שמעון סופר סתירה קשה בפנים והפיל אותו על הרצפה. אמר לו, תצא מפה. לפני שרב שמעון סופר דיבר, אמר להם, רב שמעון סופר, בדרשה מיד השתמשתי בשם הקדוש שאבא שלי נתן לי והרקתי אותו. אמר להם רב שמעון סופר, תדעו, אני זוכר את השם הקדוש הזה שאיתו הרקתי את אותו אדם. מי שישאל אותי שאלה כי הוא רוצה לנגח אותי, תיזהרו, השם קדוש הזה בדעתי. מי שישאל אותי שאלה כי הוא רוצה לדעת הלכה, אני אענה לו תשובה. כולם שתקו, אף אחד לא דיבר כלום, הוא גמר את הדרשה ונהיה הרב של קרקו. ככה מסופר על הכתף, על רב שמעון סופר. אנשים פחדו, אף אחד לא דיבר כלום. אני רוצה צדיקים לומר דבר. אפשר לומר, אפילו שכבוד הרב הזכיר, ששמשון, כי בכל בגלל שהוא היה רגיש, הולך בין הטיפות, אז צריך מאוד להיזהר. אפשר לומר, אולי בגלל זה, אנחנו רואים בתורה הקדושה שהירדן... כמו שהגמרא אומרת, אדם שיסקו עם אנשים, אל יתייחד עמם. מה פירוש אדם שיסקו עם אנשים, אל יתייחד עמם? אז אמרנו פעם דבר שאומר רבנו ארי הקדוש, דבר חזק חזק, תשימו אותו צדיקים מול הדעת שלכם. תקפידו, תשימו את זה מול הדעת שלכם חזק. מתי שאדם נותן צדקה, מה אדם יכוון? אומר רבנו ארי הקדוש, יכוון י' כבפקה. מה פירוש י' כבפקה? הצ'ק או הכסף זה י'. החמש אצבעות זה ה'. היד זה ו', והיד של המקבל כסף זה ה'. ואז י' הכסף, ה' חמש אצבעות, ו' הזרוע, וה' החמש אצבעות של המקבל זה י' כבפקה. מתי שאתה נותן צדקה, זה הייחוד שצריך לעשות, י' כבפקה, י' הכסף, ה' חמש אצבעות, ו' הזרוע, וה' החמש אצבעות שאדם מקבל, זה י' כבפקה, זה מה שאדם צריך לכוון מתי שהוא נותן צדקה. מסופר על רב מאיר מפרמישלן, רב מאיר מפרמישלן שהיה קודש קודשים, שהיה בעל חסד גדול. מתי שהיו באים נשים לקבל ממנו צדקה, אסור לתת לאישה צדקה מיד ליד. הגמרא אומרת, כל הנותן כסף לאישה, אפילו צדקה מיד ליד, יד ליד לא ינוקה. זה חמור. אז איך ייתן לאישה צדקה? איך יעשה את האיחוד של י' כבפקה? היה לוקח מאיר פרמישלן את הכסף, מעביר אותו מיד ליד שלו, ושם על השולחן שהיא תיקח. אז זה הפירוש. כל מי שעסקו עם אנשים, מי שנותן חסד לאנשים, אל יתייחד, לא יעשה איחוד של י' כבפקה, אל יתייחד עמם, אלא יעשה את האיחוד עם עצמו ולא יעשה את האיחוד איתם. חידוש עצום. אבל ככה גם בקופה? אפשר לעשות? כן, מתי שאדם עושה, נותן צדקה חסד, יכוון י' כבפקה, י' כבפקה, זה איחוד של צדקה. ויעביר ליד השנייה. לא, עם הקופה. למעשה, מה זה קופה? זה יד ארוכה של הגבאי. מה זה קופה? קופה זה יד ארוכה של הגבאי. שמת בקופה, זה יד אריכתה של הגבאי. אז זה גם יעשה ייחוד עם הקופה, רק שזה קופה שהולכת למקום הנכון. אבל דיברנו קודם על העניין הזה של... מי זה? מי זה? מי זה שואל? כן, צדיק? דיברתם קודם רבנו על העניין הזה שקורא המשפחה שהם שומרים שבת, אז אם יש נפטרים, אז זה מעריך להם את השבת להיות בחוץ לחוץ לגיהנום. הרי הקדוש ברוך הוא רב חסד ואמת, הקדוש ברוך הוא מחפש רק לעשות חסד. אז איזה קרוב משפחה, בשביל קרוב משפחה שאומר גם הוא דוד, גם הוא בן דוד, גם הוא, מה שאפשר, אבל ודאי מה זה נקרא קרבה של משפחה, אם תזכור לי לבני ולנכד. כבודו, כמה ששומר שבת, אז יש כל מיני סנגורים בשמיים שמנסים להגיד, טוב, זה בסדר, בזכות השמירת שבת,
הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה רע לנשמות ולא לאנשים. הקדוש ברוך הוא רק רוצה תיקון. איפה שמוצאים כל כולה של כולה, בזה מעבירים ומסדרים את הדבר. רצינו לומר גדולה, שאנחנו רואים שהירדן בתורה הקדושה נפתח 5 פעמים. פעם אחת זה היה אצל יעקב אבינו, במקלי עברתי את הירדן. פעם אחת זה היה כשנקרא ים סוף, אז נקראו כל מימות שבעולם, זה גם הירדן נקרא. פעם אחת זה היה כשיהושע עבר את הירדן, זאת פעם אחת. פעם אחת זה היה אליהו, פעם אחת אחר כך זה היה אלישע, התמיד שלו. אז אפשר לומר ככה, ארץ ישראל זה הקודש, חוץ לארץ זה תמיד, והירדן זה כביכול משהו באמצע. היה צריך כמו של היסוד של כבוד הרב, שנקרא הירדן, כביכול קוראים את היסוד המים, את התאווה, היה צריך לקרוא אותו 5 פעמים לדברים שבאמצע. חזק רבי תומר, אור גדול. זה היסוד שאמרנו בפסח, בהילולה של בבא מאיר. שכל הקריאת ים סוף יש 4 יסודות. יש 4 יסודות בכל דבר. אש, מים, רוח ואפר. אלה 4 יסודות. וקריאת ים סוף, מה היה בקריאת ים סוף? הקדוש ברוך הוא את היסוד של האפר שבמים אותו חיזק. טוב מאוד. מי רוצה צדיקים לומר? אפשר להגיד שהגיהנום זה נקרא רעה. והרב פירש פה בדרוש טוב לאמור על הפסוק בתהילים. אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו השם. הרב פירש, מה הכוונה אשרי משכיל אל דל ביום רעה? שלפעמים אדם כשיש לו מצוקה עצמית, קשה לו לעזור לאחרים. הגדולה של האדם זה גם כשהוא במצוקה עצמית הוא עוזר לאחרים. זה הכוונה. שהאדם הזה, הוא יכול להוציא אותם מהגיהנום, למנות אותם מהמקומות של הגיהנום, דווקא כשהוא עזר להם גם כן פה בעולם הזה. בבא סאלי היה אומר כל הזמן לאנשים שקרובים אליו, לא ניפרק, הוא היה אומר לא נתפרק, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. הוא היה אומר כל מי שקרוב אליי בעולם הזה, גם אם בעולם הבא לא יהיה לידי, אני אלך לחפש אותו ויביא אותו לידי. ככה בבא סאלי היה אומר. הוא היה אומר אני אלך לחפש אותו ויביא אותו לידי. וזה מה שכתוב, עוברים בעמק הבכה, שהצדיקים עוברים בתוך גיהנום לאסוף משם את התלמידים שלהם, להביא אותם לגן עדן. וגם, לפעמים, הקדוש ברוך הוא על הכל יביא אלוקים במשפט. הקדוש ברוך הוא מביא על הכל, כל מה שאדם עושה, אין נעלם מעיניו, על הכל אלוקים מביא למשפט. נגיד, בן אדם בחיים לא עשה עבירה, אבל הוא חשב לגנוב, חשב לשקר, חשב, רבות מחשבות בלב איש. חשב דברים לא טובים. מה קורה עם אותו אדם? מתי שהוא מת? הקדוש ברוך הוא מעביר אותו דרך גיהנום, הוא לא נכנס, אבל לוקחים אותו מלאכים כמו שלוקחים אותו לגיהנום ואז הוא פוחד. הפחד הזה זה כפרה על מחשבות רעות שהוא חשב. צריך לדעת, גם מתי שבחיים אדם עשה רע, הוא נענש ברע, מידה כנגד מידה. השם צילך, הקדוש ברוך הוא כמו צל, כמו שאתה מוזיז את היד והצל זז, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך. השם צילך, השם כמו צל. אז אדם שעשה מעשים רעים, השם מעניש אותו גם במעשים רעים. אבל אדם שחשב מחשבות רעות, אז הוא לא עשה רע, אבל הוא חשב. מה הקדוש ברוך הוא עושה? נותן לו גם פחדים ודאגות ריקות. פתאום אדם מתחיל לפחד, הנה, זה עשה לי, זה רוצה, זה קרה, יש לי בעיה פה, יש לי בעיה שם, ובאמת אין לו אף בעיה. כי חשבת רע, הקדוש ברוך הוא יוצר לך גם דאגות כנגד רעים, רעות שהדאגות האלה מחפרות לך על המחשבות הרעות שחשבת. לכן אדם, תתנהג אמיתי, תתנהג ישר, אל תחשוב, אל תעשה. יש למחשבה כוח גדול ביותר. יש למחשבה כוח גדול ביותר. מחשבה זה לא דבר שהוא סתם. מחשבה יש לה משקל ודבר גדול וקשה. למשל, הרב פירש, הרב בן נתן בן עוזיאל, כל אוף. כל מחשבה. נו, צדיקים. אמר רבי שלמה, עבירה במחשבה קשה יותר מהעבירה עצמה. אם בן אדם עושה אותה, הוא כבר מתנתק ממנה וממשיך. רבי שמואל ויטל, שהיה הבן של הרבי חיים ויטל, שהיה נשוי עם הבת של רבי יאשיהו פינטו. רבי יאשיהו פינטו, הבת שלו ג'מילה, הייתה צדקת, התחתנה עם הבן של רבי חיים ויטל, רבי שמואל ויטל. רבי שמואל ויטל אומר שהכוח של המחשבה כוח גדול ביותר, ותראו עד כמה הוא אומר שהכוח גדול. רבי שמואל ויטל אומר כך, אדם רוצה לישון בלילה. בלילה מי שיושן וקם הוא צריך להתעשות נטילה. אז אם הוא יודע שבאמצע הלילה הוא קם והוא צריך לשתות והוא צמא, אומר רבי שמואל ויטל, לפני השינה תברך שהכל, תכסה את הכוס, תשים אותה ליד המיטה. תתעורר, מותר לך לשתות בלי ברכה.
אנחנו לא אומרים להלכה לעשות כך, אבל זה דעתו של רבי שמואל ויטל. רבי שמואל ויטל אומר, המחשבה שחשבת על השתייה, היא תופסת את השתייה שהיא פותרת אותך, אפילו ישנת 4 שעות. כך אומר רבי שמואל ויטל. אנחנו לא אומרים את זה להלכה. אנחנו אומרים שכך רבי שמואל ויטל אומר. וכך גם כך להלכה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת כך, אדם שישן והיה לידו כלי יקר, שעולה $1,000, 100,000 דולר, ובשינה הוא זיז את היד ושבר אותו, האם הוא חייב לשלם על זה או לא חייב לשלם? אז הגמרא אומרת כך, אם מתי שהוא נכנס לישון, הכלי הזה היה לידו והוא שבר אותו, הוא חייב לשלם. כי גם מתי שאתה יושן, אתה נזר ואתה מועד, ואתה יכול לדעת, הראש שאומר, זה יכול להישבר, אתה אחראי לו לשבור את זה. אבל אם נרדמת ושמו את הכלי ושברת, אתה פטור. אז משמע מפה הגמרא אומרת, שמה שבפני השינה שמו וראית וחשבת, אתה שולט על זה גם בתוך שינה. אתה שולט על זה גם בתוך שינה. אם נרדמת ושמו לך את הכלי, אתה פטור. אבל אם נרדמת ושמו את הכלי לפני וראית, אתה חייב. אדם מועד לעולם, בן ער, בן יושן. זה השם ישמו סיפורים קשים, שאנשים ישנו והתהפכו בשינה והרגו ילדים שלהם. מה הדין בהלכה? סיפורים שהם היו במקומות הגדולים ביותר, אצל נשים צדיקות ביותר שבשינה התהפכו ונרדמו וחנקו את הילד או הילדה והרגו, זה דברים לא פשוטים. זה אותו דבר, לא הרב עם הדין, שאם הוא היה לידו או לא. זה אותו דין, אם הוא היה לידה, אז היא ידעה מזה, זה בעיה רצינית. כל הדברים האלה דברים לא פשוטים. השם ישמור בשואה. סיפור שסיפר לנו, סיפר לנו אישה, זכרונה לברכה, נפטרה לפני כמה שנים, שאישה שעברה את השואה, שהייתה גרה בניו יורק, סיפר לנו שהילדות שלה, אף פעם לא נתנה להם מוצץ בפה. למה? כי בשואה, מתי שהיא הייתה, אף פעם לא נתנו לה מוצץ, נתנו לה מוצץ, לא זוכרים מה לה מוצץ, והיא סיפרה לנו, שמתי שהם ברחו באחד הבריחות שלהם מהגרמנים, הם התחבאו 60-70 יהודים באיזה מקלט, ופתאום הגרמנים עברו. והייתה שם ילדה, תינוקת שבכתה, וזה שהיא בכתה הייתה יכולה שיתפסו את כולם. הלכו וחנקו אותה כולם והרגו את הילדה שלהם. שלא יתפסו 70-80 אנשים. ואחרי השואה הלכה, עשו שאלת רב, מה הדין? האם היא, אותו אדם שעשה את זה נקרא רוצח, רצח ילדה? דין של רודף או מה? אם הילדה הזאת הייתה בוכה או הילד הזה היה בוכה, אז הגרמנים היו מוצאים את כל ה-70-80 אנשים שהתחבאו. אז רבי יוסף, מי יש כוח לענות כזה תשובה? זה רבי יוסף, זה דבר שרק לחשוב על זה. והלכו וחנקו את הילדה הזאת שלא יתפסו 70-80 אנשים. רבי רותם, רציתם לשאול משהו צדיק? יש בבן ישחי שאלה ששואל, לבי אדם, אישה שהתעברה ממנזר, בגלל שהיא ממנזר, אז השאלה, הוא שואל שם אם יכולה להפיל אותו בתוך 40 יום, לפני שהוא שלם יצירת הוולד. כל העניין צדיק, שאישה בהיריון בתוך 40 יום, מה הקובץ של ההיריון? יש על זה הלכות, ויש על זה פלפולים, ויש על זה פירושים. אישה שבתוך 40 יום, מה הקובץ של ההיריון הזה? האם הקובץ של ההיריון הזה הוא הריון רגיל? או זה לא נקרא עוד ממש הריון. אנחנו רואים שהתורה אומרת שבתוך 40 יום זה הזמן שאדם יכול להתפלל, יהיה לי בן, יהיה לי בת, זה הזמן של השינוי של הדבר. בדבר הזה יש הרבה פלפולים והרבה הלכות, מה הקובץ של ההיריון בתוך 40 יום, מה המשקל של ההיריון בתוך 40 יום. השם ישמור, אישה ש... אדם שהוא ממזר, השם ישמור. הוא לא השם. אדם אבי ואמו חטו, הוא ממזר. על ממזר נאמר מעוות לא יוכל לתקון. אדם, אישה נשואה, שחס ושלום, חטאה, אין לזה תקנה. ילד ממזר, אין לזה תקנה. זה ילד ממזר. והתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא, יש תפילה שהצדיקים התפללו, שהממזרים ימותו בגיל צעיר, שלא ירבו ממזרים. שהממזר מתחתן עם אישה, הילד ממזר. ממזרה התחתנה עם אישה, הילד ממזר. אין לזה תקנה. כל מה שיצא מאותו איש או מאותו אישה זה ממזר, זה ממזר. זה ממזר, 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 אין לזה תקנה. פעם בחוץ לארץ היו קוראים לממזר איסר. למה איסר? מלשון איסור, הילד הזה הוא איסור. כי בכל זה דבר שממזר, זה דבר שהוא חמור, דבר שהוא קשה. אישה, שחס ושלום, אישה נשואה עושה דבר לא טוב, אין על זה מכילה, אין. זה ממזר, זה דבר שהוא קלקול, זה החורבן של העולם ממזר, חורבן של העולם. אין, זה דבר שאין לו תקנה, חורבן של העולם.
מה ילד השם שהוא ממזר? הוא לא השם, אבל זה מציאות שהיא מציאות חמורה וקשה. הגמרא אומרת, אמר רבי טרפון, מצאתי תקנה לממזרים. רבי טרפון אומר שהוא מצא תקנה לממזרים. איך תקנה לממזרים? שהממזר הזה התחתן עם שפחה כנענית. אדם יש לו שפחה כנענית, הממזר התחתן עם השפחה. השפחה, הילדים שיוולדו הם עבדים, ואחר כך בעל הבית ישחרר את העבדים, אז הילדים האלה כבר לא ממזרים. זה הדרך היחידה שרבי טרפון מצא להתיר, שההמשך של הממזר לא יהיו ממזרים. הדרך היחידה. הדרך היחידה שיש להתיר ממזרים. שרבי טרפון אומר, הדרך היחידה. אבל היא כבר לא יהודיה, היא... כי בכל הילד, שפחה כנענית היא שפחה כנענית, חייבת בשביל המצוות בן הנוער, שחייבת כאישה, עבד כנעני, שפחה כנענית חייב כאישה, אבל אם הבעל הבית ישחרר אותו לחירות, עבד כנעני שיוצא לחירות, הוא נהיה יהודי. רבי יוסף עכשיו בזמן בית המקדש, קנית עבד, הוא עבד כנעני. יש עבד עברי ועבד כנעני. עבד עברי זה אדם שחייב כסף ולא שילם, מוציאים אותו למחירה. אדם שגנב, תפסו אותו לגניבה ואין לו איך להחזיר את הגניבה, הולכים לשוק העבדים, מוכרים אותו. מי יוצא עבד, קנית עבד, זה עבד כנעני. עבד כנעני עד שנת בשמיטה יוצא לחירות. ואם אומר, אהבתי את אשתי ואת בניי, רוצה אותו אדונה במרצע ועבדו לעולם. זה עבד כנעני. והגמרא אומרת על עבד כנעני, כל הקונה עבד קנה אדון לעצמו. תורה הקדושה אומרת, עבד עברי. רבי יוסף, אתה יושן במיטה, השמיכה אחת יש לך, אתה צריך לתת לעבד. קרית אחת יש לך, לתת לעבד. אתה יושב לאכול קודם, תיתן לעבד. זה עבד עברי. אז תניע עבד שלו. כי בכל אדם נהיה עבד שלו. זה עבד עברי, רבי יוסף. עבד כנעני, מה זה עבד כנעני? עבד כנעני זה אדם שהלך לשוק העבדים וקנה עבד. גוי. זה עבד כנעני. זה גם אותו חוקים? לא. עכשיו, זה לא אותם חוקים. ואדם יכול ללכת, לקחת את העבד עברי, רבי יוסף, ולחייב אותו להתחתן עם השפחה הכנענית, שיבלדו לו עבדים. והעבד עברי לא יכול להגיד, אני לא רוצה. העבד עברי לא יכול לומר, אני עוד שנתיים יוצא לחופשי, לא, עכשיו אתה שנה, תהיה עם השפחה כנענית, אני רוצה ילדים, רוצה עבדים. מייצר עבדים. כן, הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה. רואים פה דברים קשים, הרי התורה רחמנית, התורה כולה רחמים, אבל אתה לא ריחמת על אדם, גנבת לו, לקחת לו, לא מרחמים עליך. כמה שהתורה רחמנית, אתה לא ריחמת על הכסף של החבר שלך, אתה לא ריחמת על, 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 על החבר שלך, לא מרחמים עליך. אתה תלד ילדים מגויה, משפחה, שהילדים האלה יהיו עבדים. אתה עוד שנתיים יוצא לחופשי, הילדים שלך עבדים לעולם. והם יהיו יהודים הילדים? לא, לא עבדים. לא, עבדים. אם הוא משחרר אותו והוא רוצה לשחרר אותם לחופשי, שהתורה אומרת לא לשחרר עבדים. העבד יכול להשתחרר אם נתן לו מכה שבר לו שן, נתן לו מכה שבר לו עין, שן ועין, עבד יוצא לחירות. אם יש לך עבד ופתאום שברת לו שן עם מכה, הוצאת לו עין, העבד יוצא לחירות. או שעברת לגור בחוץ לארץ, אז העבד אומר, אני בחוץ לארץ לא מקיים מצוות, אני יורד בדת. העבד כנעני אומר, אני יורד בדת, אני רוצה דת, ויוצא לחופשי. אם אתה היית גר בישראל ופתאום עברת לגור באמריקה או לגור באיזה מדינה, ואתה אומר, אני עובר מדינה, אני לוקח איתי את העבדים, העבד אומר, אני... יש לו בחירה. אני רוצה להישאר בארץ, אני דתי, רוצה להישאר בארץ. ואז העבד יוצא לחירות. אבל מה עשה אותו יהודי ברגע שהוא יוצא? ברגע שהוא יוצא, הוא נהיה יהודי אוטומטית. רבי תומר, תראו איזה דברים, אוטומטית. השפחה היא גויה? תכף נדבר, גם שפחה אותו דבר, שפחה. שפחה גויה, עבד, שפחה גויה, אדם שיש לו שפחה, אדם שיש לו עבד כנעני, ואותם הלכות. הוא החליט, נתן לשפחה שלו מכה, בעלת הבית הרביצה לה, היא לא הכינה טוב אוכל או שרפה אסיר, משחרר באותו, שבר לה שן או עין, יצא לחירות. לא מקווה, לא כלום, אותו רגע יצא לחירות יהודיה. יהודיה נהיה, אוטומטי הוא יהודי. בדוד אוטומטי נהיה יהודי. אז רבי טרפון אומר, יש מפרשים שאומרים כן שצריך מקווה, אבל כביכול יהודי נהיה במקום. אז המפרשים אומרים, זה הדרך, רבי טרפון אומר, זה הדרך היחידה שממזר, הילדים שלו יהיו יהודים, שיתחתן עם שפחה, יוולדו ילדים, בעל הבית ישחרר את הילדים האלה לחירות, את העבדים, העבדים האלה יהודים. חוץ מזה, כל ממזר, אין תקנה לממזרים לילדים. כולם. כן, צדיק. אולי בגלל שהילד הזה שנולד בתור עבד, הוא לא עשה כלום והוא יוצא עבד. אבא שלו גנב, אבל הוא לא עשה כלום והוא יוצא עבד. אולי בגלל זה, מתי ש... האדון שלו מחליט לשחרר אותו, אז בתור מטרה לא נותנים לו להיות יהודי. כן, שאמרת, לא עשתה כלום בשביל לראות עבד, אבל... חזק, טוב.
והגמרא אומרת, עבדה בהפקר הניחלה. מה פירוש עבדה בהפקר הניחלה? התורה הקדושה אומרת, זכין לאדם שלא בפניו. מה פירוש זכין לאדם שלא בפניו? אם עכשיו אני יכול לזכות לך כסף, אני יכול פתאום להרוויח כסף, לזכות בשבילך צדיק מיליון דולר, אני יכול לזכות בפניך אפילו שאתה לא נמצא פה. יש פה מיליון דולר, אני אומר, זה אני זוכה בשביל ליאור הצדיק, אין בעיה, ליאור, אני יכול בשבילך לזכות מיליון דולר. אבל אם אני אומר, יש פה איזה חוף של איזה 100,000 שקל, אני רוצה לזכות לך, אני לא יכול. זכין לאדם שלא בפניו, ואין חבין לאדם שלא בפניו. אני יכול להביא לך זכות, לא חובה. עכשיו, האם אפשר לזכות לעבד את החירות שלו? אז הגמרא אומרת לא, כי עבדה, העבד לא, העבד יותר טוב לא להיות עבד, עבדה בהפקר הניחלה. העבד, הגמרא אומרת, העבד רוצה להיות עבד, כי זה הפקר. איך הגמרא אומרת, זיל עלה, שכיח עלה, פריץ עלה. הגמרא אומרת, מה הפירוש, ברגע שעבד, האישה זולה בפניו, שכיחה בפניו, פרוצה בפניו, נוח לו בזה. זיל עלה, שכיח עלה, פריץ עלה, היא גם זולה לו, שכיחה לו, פריצה לו, יותר לו, בשבילו להיות עבד זה טוב, כי זה חיים של הפקר. מה זה להיות יהודי? צריך לשמור שבת, תראה את המשפחה, ללכת לבית כנסת, להתפלל, לתת צדקה, ללכת לשיעורי תורה. כמה מצוות יש ליהודי? הוא עבד, הוא קם, הוא הולך לבית כנסת, לא הולך, אוכל, שותה, זה ככה, אישה שלו, מה שרוצה, עושה בה, איך שהיא רוצה, הכל הפקר. זילה לשכיחה לפריצה, אבל אצל היהודי, אז בשביל העבד, עבדה בהפקר הניחלה, העבד רוצה את ההפקר, את החיים של העבד שלו, זה חיים של הפקר. זה הסיבה שאתה אומרת, אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, שזה כביכול, אדון שלו את אשתי, שזה שפחה ואת בניי, לא יצא חופשי, מה כתוב? ורצאו ועבדו לעולם. למה? האוזן ששמע על הר סיני, כי מי בני ישראל עבדים, ולך זה וקנה אדון לעצמו, אז האוזן הזאת היא רצה, כי אדם, כל המהות שלו זה העבדות, עבודת השם. והוא רוצה את הנוחיות, הוא רוצה את ההפקריות, אז לכן צריך ליצור לו את האוזן. חזק. ויש את העניין של שפחה חרופה. מי יודע מה זה שפחה חרופה? נו. חצי בתחורים, חצי וחצי. מה זה שפחה חרופה? נאמר, נשאל שאלה. רבי יצחק צדיק נשאל שאלה. שתינו שותפים. שתי אנשים שותפים. ושתי אנשים השותפים קנו שפחה. יש שפחה שהיא שייכת לשתינו בשותפות. אחד החליט לשחרר אותה. אחד משתי שותפים אמר, אני רוצה לשחרר אותה. אז מה? היא חצי שפחה, חצי לא שפחה. יום ראשון שפחה, יום שני לא שפחה. יום ראשון חייבת מצוות כיהודיה. יום שני שפחה לא חייבת מצוות. זה נקרא שפחה חרופה. חצי חצי. מה עושים? מה עושים בשפחה חרופה צדיקים? קופים? לשחרר אותה. כי היא לא יכולה, מה, יום דתייה, יום חילונייה, יום שומרת, יום לא שומרת, יום תלוי באיזה קופים, לשחרר אותה. זה נקרא שפחה חרופה. אפשר לומר את מה שמודה בהתחלה, שהעניין הוא של ללכת להיות ליד רבי שמעון בר יוחאי, זה כמו כביכול בית המקדש. בתי גבאי, בתי בראי. אז אפשר לומר, מה אומרת, אמר ביצחק, לעולם יקביל אדם פני רבו ברגל. שנאמר, מדוע את לא הולכת אליו היום, לא שבת ולא חודש. וכל אדם צריך להיות עם רבו, כמו מקביל פני שכינה. אפשר עוד לרמוז את זה, הגמרא אומרת שכל אדם שיושב מול רבו, חייב שיהיו שפתותיו מור עובר. ומור זה אחד מהסימנים של הקטורת. אתם יודעים מה זה מור? מור, איך הבושם שבסממנים של בית המקדש, מור, אחד מהסממנים זה מור. אז לעיל, לצבי, יש למטה בבטן כמו שקית, שהשקית הזאת מלאה בכמו מים, שהמים הזה זה ריח טוב שבסמים. ורק מתי שהעיל או הצבי הזה משוחרר, ולא קשור באיזשהו תא, באיזשהו כלוב, באיזשהו גן החיות, אז השקית הזאת מלאה במים האלה עם הריח. אבל אם שמים אותו בגן החיות, בכלוב, במקום, אין את הריח הזה. כבכל לכן קוראים לבית המקדש הר המוריה. מלשון מור, משוחרר. ומתי שמשוחרר, אז יש לזה את הריח המיוחד. אם זה לא משוחרר, אין לזה את הריח המיוחד. לכן זה הפירוש אר המוריה, אר של המוריה, שזה משוחרר, שיש בו את הריח, שיש בו את הבשמים, שיש בו את הטוב. נו צדיקים רבי... יש את המעשה ניסים שהרב נתן לנו ברוך השם בסדר ביום שני. יש שם את העניין שאליהו הנביא מקבל את הבן של האלמנה שנפטר, והוא בא ואומר, הגם... לאלמנה הזאת, הרעותה, זאת אומרת, רציתי לשאול לגבי העניין הזה, מה זאת אומרת הרעותה,
גם מה זה הגם? גם מה זה הגם? כי בכל עשית כל כך הרבה בעיות, אתה עוד עושה עוד בעיה, חס ושלום. חס ושלום, זה תמיד רציתי לשאול, ועכשיו אבל צדיק, זה הדרך של הצדיקים. הצדיקים בחוכמה, הצדיקים היום מדברים עם הקדוש ברוך הוא בחוכמה, כי בכל הם לא יגידו הקדוש ברוך הוא, הציירת אותי פה ופה ופה. כמו יש אנשים מרמומיים להבדיל שמדברים איתך ואומרים לך ככה וככה, אגם, עוד דבר, אגם, את האלמנה, בחוכמה, דברים שבחוכמה, בתבונה. יש אנשים מומחים שמדברים איתם, יודעים להגיד את זה ויודעים להגיד את זה, והם לא אומרים כלום, מסכן, הוא לא אמר כלום, הוא תמים, הוא לא יודע, לא אמר, אבל אומר את זה ולא יודע את זה וכך. ביצחק יש אנשים מומחים בזה. נו. עבודה ושאלה, רבי יוסי בן קיסמא, אני מזכיר אותו קודם. המשנה לעבוד פה ריבה ואומרת, שואלה פעם אחת באיזה מקום. בן אבדם, אמר לו. נכון, למה הוא לא רוצה להישאר איתנו? הרי במקום שני, שתהיה איש. אומר לו, אנחנו תשאב איתנו, תלמד אותנו תורה, אני אתן לך כל כסף וזהב שבעולם. פירשנו על זה הרבה צדיקים. מי זוכר מה פירשנו על זה? חושבים שהרב פירש אולי, שהם אמרו לו, אני אתן לך כל כסף וזהב שבעולם. שהם הזכירו לו קודם כל את העניין של הממון. אומרים, אתם רוצים אותי בשביל הממון, ולא בשביל תורקים. מה הדבר הראשון שהם אמרו? בוא תדור איתנו וניתן לך כל כסף וזהב שבעולם. לכן הוא אמר להם, אני אדרה אליי במקום תורה, אתם מבקשים ממני את זה בשביל הכסף? אז אני לא בכי, אני לא רוצה לבוא לגור איתך. חזק בירם, טוב, טוב. אבל אפשר להגיד גם כן מה בין רבי יוסי בן קיסמא לבלעם שרצה. ששם בבלעם אמר, ייתן לו חדר מלא בכסף וזהב, זה דבר שאפשרי לעשות אותו. באמת אפשרי למלות חדר עם כסף וזהב. אבל כל הכסף בעולם, ורבי יוסי בן קיסמא, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. כל הכסף שבעולם למקום אחד זה בלתי אפשרי, לכן אמר להם, אני לא דר פה, אלא במקום של תורה. כבכל כי מבטיחים הבטחות שאין על זה קבלה. אין לזה הסך. אמרת דבר גדול, לא יאמינו, אז הנה הוא לא האמין להם שם. הביאו את כל הכסף בעולם, זה קשה. לא להאמין להבטחות הגדולות. כן. כבוד הרב, שאלה? כן, צדיק. איך קוראים לך צדיק? רן יצחק. רן? רן יצחק. אנחנו לא רואים מרחוק. רן יצחק. מי? רן יצחק. כן, צדיק, כן. כשאדם משתפך בפני הבורא ושופך שיחו, בורא בתמים היית עם השם אלוקיך. אם אדם מגיד שזה בצורה תמימה מול הבורא, בצורה באמת פשוטה, שהוא יודע להגיד את זה מול הבורא, או אם אדם שופך את זה מול הבורא בצורה שבה הוא מתחכב, הוא שם את זה בדברי חוכמה, כי אנחנו משמעות הברמומיות, על מנת שיוכל להביא את זה יפה ומסודר לבורא. האם הבורא מקבל את זה בצורה הזאת, או שבדרך הפשיטה... כבודו, עכשיו תשאלו את השאלה ביותר הרמומיות. מה בדיוק בדיוק שכבודו שואל? תגידו לנו בדיוק השאלה. שהוא משתפך באופן תמים, כבודו, נספר לכם צדיק סיפור, סיפור שיש בו הרבה מוסר. מסופר על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הסנגוריה של עם ישראל. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה קודש קודשים, קודש קודשים. בבא מאיר היה אומר, מספיק להגיד ברדיצ'וב וכבר יש ישועה. ברדיצ'וב, זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה קדוש עליון, קדוש עליון. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה כל ערב יום כיפור, מקבל את כל העיר, קבלת קהל, ומברך את כולם. וכל אחד היה צריך לתת לו משהו. הולכים לרב, צריך לתת משהו. הברכה חלה מתי שאדם נותן משהו. פרוטה, זה מנהג ישראל מדורי דורות. אדם הולך לרב, נותן לרב משהו. אז רבי יצחק מברדיצ'ב ערב יום כיפור, אמר השנה, כל מי שבא אליי, אני רוצה סכום של כסף, ככה. מטבע, נאמר, ביקש כל מי שבא אליי, רוצה סכום של כסף. 100,000, 10,000, 5,000, רוצה סכום. כל העיר כולם היו בלחץ, העניים, האנשים, השיגו כולם כסף, רבי יצחק מברדיצ'ב עומד, מקבל שם, איך קוראים לך יעקב, איפה הכסף? יש לך בן, איך קוראים לו דוד, איפה הכסף? איפה שלמה, משה, דוד, כל השמות, כל אחד, נגיד 1,000 שקל לכל אחד. ככה רבי יצחק מברדיצ'ב עבר את כל העיר כולה. כבר הגיע ערב יום כיפור, כל נדרי מגיע, איזה אלמנה נכנסת בסוף, בוכה בצער גדול. אומרת לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, רבי, כל היום רצתי להשיג כסף, לא השגתי כסף, אין לי כסף, ואני רוצה ברכה שלך, ערב יום כיפור, רוצה שתברך אותי. אמר לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אני לא יכול לברך אותך, צריך כסף. תשלמי לי כסף, אני אברך אותך. היא אמרה לו, אין לי, אין לי בבית כלום, אין לי, אני לא יכולה.
אמר לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, אז אני לא יכול לברך אותך. אם לא תביא, אני לא מברך. אותה אישה התפרצה מבכי ואמר לו, אז אני אשלם על הבן שלי, אני לא צריכה שתברך אותי. אני לא צריכה לעצמי. אמר לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, אני לא יכול לברך אותך. התחילה לבכות ולומר, אם כך, אז אני אברך את עצמי. אני אתפלל השם לעצמי. אמר רב לוי יצחק מברדיצ'ב, זה מה שחיכיתי לשמוע. לא רוצה כסף, לא רציתי מאף אחד כסף. את המילה הזאת רציתי לשמוע. קדוש ברוך הוא, אין לאף אחד מי שידבר בשבילו. כל אחד ידבר לעצמו יום כיפור הזה, מהלב יבקש מהשם מה שהוא רוצה. כל אדם, מתי שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא את הבקשות, דמה למעלה ממך, יש אדם מתוחכם, אז אתה צריך בתחכומים לבקש מהשם. תהיה עם השם תמים, תדבר מהלב, איך שאתה יכול לדבר, בתמימות תדבר עם השם, תגיד לקדוש ברוך הוא מהלב, את הכאב שלך, את הצער שלך, מה אתה צריך, איך אתה צריך, שפכי כמים ליבך, נוכח פני השם. תשפוך את הלב שלך כמו מים, לפני השם, נוכח פני השם. אדם שהוא מתוחכם, אדם תהיה תמים, תמים, תבקש הכל בתמימות. אדם צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מדבר עם אבא, בבכי, מהלב, בלי מה שתפקה לשם, תדבר איתו, תדבר רק שפתיה נאות, וקולה לא יישמע. רק השפתיים, בלי ארמומיות, השפתיים קולה בלי קול, בלי תחכומים, רק שפתיה נאות, וקולה לא יישמע. טוב צדיק. אבל צריך ממש לדבר, לא לכוונה כזאת. מה צדיק? צריך ממש לדבר, אדם צריך לדבר עם השם, לדבר עם השם. אדם צריך לדבר עם השם, לבקש, להתפלל, לדבר עם השם. מי רוצה לשאול משהו? אפשר לומר, אנחנו חוזרים מהנקודה של רבי שמעון בר יוחאי. עוד הרב הסביר מה הנקודה של שמן אצל רבי שמעון בר יוחאי. שמן ששון, נמשכת אשריך. עוד הרב אומר ששמן זה לוקחים זיתים בהתחלה. צריך להקוט אותם, לקטוש אותם, להקוט בעץ, עד שזה נופל, ואז הדק יתן ותן הדק, בסוף יצא שמש. וככה רבי שמעון בר יוחאי במערה כביכול. כל האיסורים שנקטש בתוך האדמה וכו', בסוף יצא האור הגדול. אז חשבנו לומר, על פי התורה של כבוד הרב, מה הפירוש שמן ששון מחבריך? שמן ששון, בסדר, שמן. מה זה קשור שמן ששון מחבריך? אז לפי הדברים שכבוד הרב הסביר בשביעי של פסח, יוצא בעצם שאיך רבי שמעון הגיע למערה? בגלל החברים. בגלל שהיה שם את רבי יהודה בר אלעאי, רבי יהודה כל אחד חזק אמר, כביתון. משם הוא הגיע לשם. שפתיים משקר ביטום, חזק. רבי יצחק, תראו איזה טוב, איזה אור בבית, איזה תמימות, איזה תואר. כעת חיה ורבי יצחק, יהיה לו בעזרת השם שמחה וגדולה, בן ובת. בעזרת השם, יהיה לכם שמחה גדולה. כעת חיה, יזכרו זכות רבי שמעון בר יוחאי. שנה הבאה, הבית הזה יהיה בו שמחה וברכה וישועה וכל הטוב בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יאיר לכם את החיים. רבי יצחק הוא טהור, טהור, טהור. הוא ואשתו צדיקים, השם ישמור אותם, יברך אותם. תן להם בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה וברכה ונחת וכל הטוב בעזרת השם. נשיר שיר לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. בעזרת השם זכות הבן איש חי וזכות רבנו שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי נזכה כולנו לישועה ולהצלחה ולאור גדול. איש אלוקים קדוש הוא, אשרי הילדו, לחכם יסביו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי, ברוך הוא מפי עליון, קדוש הוא מהיריון, נאו גליל העליון, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי. גיבור ואיש מלחמה, בדסור אתם עמה, מלא דעת וחוכמה, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי. דרש כל תעלומות, בעוז ותעצומות, על המעלות רמות, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי. מושבע בתוך מערה, מפני הגזרה, שם למד סתרי תורה, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל החי, רבי שמעון בר יוחאי.
ושם נברא מעיין לו וחרוב למחלו מה טוב חלקו וגורלו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי זכר צדק לברכה דברך וברכה זכה רבים זיזיקה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי חידש כמה הלכות אין במשנה ארוחות זה המרגיז ממלכות אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי תיאר את העיר טבריה עשה אותה נקייה הודו לו מן שמעיה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי יד הכל הנסתרות דבריו עושים פירות ביטל כמה גזרות אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי כל ימיו אשר חיה אותה קשת לא נהיה כי הוא אות עולם היה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי לכל ישראל יהיר בסוטורה הבאיר קורח הממזיר אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי מקום בחר בשמיה עם הנביא אחיה זה מבני עלייה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי נשתמוד למעלה זכה ליקר וגדולה כתר עליון לא נגלה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי סיני סיני לא נקרא הארי שבחבורה ממנו תצא תורה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי עשה 70 תיקונים יקרים מפנינים במתיקן העליונים אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ותחפיאו בחוכמה הוציאו תעלומה תיקון זה הורך חמה אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי צדיק יסוד העולם גילה מדרש הנעלם יכול לפתור העולם אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי כל הזמן הריצים והכרית את הקוצים הציל את הלחוצים אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי הפן המאירים בשבטו עם חברים את גיל הסודות נסתרים אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי שלום רב על משכבו מה יפו מה טובו דובר אמת בלבבו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי תורתו מגנה לנו היא מאירת עינינו הוא ימליץ טוב עלינו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי זכות רבי שמעון בר יוחאי הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם של כולנו לתורה ולברכה אמן יהיה אור גדול ישועה שמחה הצלחה ברכה ונזכה כולם לסייעתא דשמיא עצומה אמן רבי יצחק בעזרת השם צדיק התמר יפרח ישועה ושמחה ואור גדול, זה לכם וזה לאישה הצדקת שלכם. רבי יוסי זגה הצדיק, אנחנו אוהבים אתכם צדיק, אהבה גדולה. יברכו כל אחד שמקבל בכל בורא פרא עץ שנזכה לאמן. רבי רותם הצדיק, קודש קודשים, צדיק יקר, אהוב, חביב, קדוש ברוך הוא ישמור אותך ואשתך הצדיקה שמוסרת נפש. במסירות נפש תאורה, תאורה, שמשמור את שתיכם ברכה ושמחה ואור גדול. שיעיר לכם רבי רותם החיים, אנחנו אוהבים אתכם הרבה. רבי מיכאל צדיק, שמשמור אתכם צדיק. תן לכם הצלחה לכם ולאשתך הצדיקה. הצלחה, ברכה ושמחה וישועה וכל הטוב. אור גדול, סייעתא דשמיא, והדברי תורה יהיו נשמת אליהו בן רוחמה.
תהיה נשמתו צרועה בצרור החיים, תודה חשוב בגן עדן העליון. אמן. ברשותכם גם. בכל. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. יוסי זגה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. רבי מיכאל. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. רותם. ברוך אתה, אדוני, שומר מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. אמרו צדיקים, 1, 2, 3, 4, 5, אמנים. אתם יודעים מה זה אמן? אתם יודעים איזה זכות זה אמן? 5 אמנים. איזה אור בשמיים האמנים האלה עושים. ועוד מעט נעשה עוד הרבה אמנים. אמן. רבי יואב הצדיק, אנחנו אוהבים אותך, רבי יואב, אהבת נפש. ידעו, כי עזק המוות אהבה קשה, כי שאול קינה רבי יואב. יבוא צדיק. רבי יואב, אתה נשמה תאורה, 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 תאורה. אתה נשמה רמה, נשמה מבני, זה מבני העלייה. אנחנו אוהבים אתכם הרבה, רבי יואב, מאוד מאוד מאוד. רבי יואב, תברכו, צדיק, עץ. אנחנו בוחרים לכם את הטוב ביותר. אנחנו אוהבים אתכם, בוחרים, מחפשים את הטוב ביותר. אל גינת, אגוז ירדתי, זה לאשתך צדיק. לראות בי בי הנחל, שמשמור אותך יואב, בכל צדיק ברכה. רבי אברהם צדיק, רבי אברהם סעדון. צדיק, טהור, קדוש, אהוב, חביב, אהוב למטה, חביב למעלה, שמשמור אתכם, משמח אתכם. רבי יואב בכל ברכה צדיק, רבי אברהם לך ולאשתך. ברכות בכל צדיקים. רבי אברהם סעדון, נתנו לכם, רבי דוד, פלח הצדיק, אנחנו אוהבים אותך מאוד, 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 מאוד. שמשמור אתכם, ישמח אתכם, ימלא אתכם, ימלא משאלות לבכם לטובה. אמן. הצלחה, ברכה, ושמחה, וישועה, אנחנו אוהבים אתכם אהבה עצומה, לכם ולאישה צדיק. אמן. שמשמור אתכם צדיק. ברכה בכל, רבי יואב, ברכה בכל. אמן. אמן. רבי תומר, רבי תומר הצדיק. רבי תומר, אוהבים אתכם צדיק, אהבה גדולה, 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 גדולה. תומר, תלמיד חכם, ישר. אגון, צדיק, הוא בעזרת השם אחד הישיבות המיוחדות של שובה ישראל פה, אחד הבתי מדרש שבקרוב ייפתחו, רבי תומר יהיה הרב של הבית מדרש, רבי תומר אמן. קדוש, טהור, ישר, תמים, תלמיד חכם, אהוב, חביב, זה לכם, וזה צדיק, תחפשו קלה, תשמרו לה. זה צריך להיות מהר שלא יתקלקל. זה השקדים, כמו שמו. זה השקדים, תראו מה לעשות בהם, שלא יעשו רעש. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, בורא פרי העץ. רבי סער צדיק. רבי סער, אנחנו אוהבים אתכם צדיק, אהבה גדולה, גדולה סער, טהור, טהור, טהור סער, טהור. ירבו כמותך בישראל סער. לשמיים, צדיק, טהור. כל הטוב שבעולם, זה רבי סער, לך צדיק, מקודש סער. וזה לך, אתה תברך, וזה לאשתך הצדקת. שמשמור אותך, יברך אותך, ירומם אותך, ישמח אותך. תמיד תעלו מעלה, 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 מעלה בעזרת השם. אמן. השם יברך אתכם. רבי דביר, דביר הצדיק, איפה דביר? תדעו שדביר, אנחנו זוכרים הסבא שלו, רבי שמעון, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. כל, מאז שהיינו ילדים, הילולה של רבי חיים פינטו, מההילולה, עד ההילולה הבאה הוא היה מבשל להילולה. היה מבשל, קונה, אוסף, המחסנים בבית כנסת, זה של שמעון אזולאי, לא לגוע, זה של ההילולה, זה של ההילולה. גדלנו על שמעון אזולאי להילולה, רק מתקרב ראש השנה אנחנו רואים את שמעון אזולאי. היה לו שיער לבן כל הזמן. הוא נולד עם שיער לבן. כל הזמן היה לו שיער לבן. ההילולה, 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 כל היום ההילולה. רבי דביר, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, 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 מאוד. זה לכם צדיק. וזה לאישה הצדקת שלכם. תברכו צדיק, נחפש טוב. השם ישמור אתכם ויברך אתכם. כל הטוב, כל הטוב, כל הטוב. השם מבקשת אם נשאר ברכה למאור בן דבורה ונטלי דבורה שיצאו שניהם מניתוח עכשיו, תורם ותורמת. מאור בן דבורה ונטלי בת דבורה. הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה וחיים. אמן. שמחה והצלחה וסייעתא דשמיא וכל הטוב בעזרת השם. אמן. רבי, כמו שמו. אמן. רבי דביר בכל, בכל צדיק, ברכה בכל, כמו שמו. אמן.
אמן. רבי אוהד הצדיק, אנחנו אוהבים את אוהד, אהבה גדולה, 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 השם ישמור את אוהד, יברך את אוהד. אמן. ומלא משאלות ליבו לטובה, אמן. איתו בשמחה וברכה והצלחה, ותמיד אוהד יהיה מיוחד שבמיוחדים. אמן. הארי שבחבורה. אמן. השם ישמור אותך, זה אוהד לך צדיק. אנחנו אוהבים אתכם מאוד, וזה צדיק לאשתך, שגם היא צדקת גדולה, גדולה, גדולה. תדעו שאוהד בעל תשובה אמיתי. בעל תשובה אמיתי. הקדוש ברוך הוא ישמור את אוהד, יברך את אוהד, ישמח אותך צדיק, ישמח אותך צדיק, ישמור עליך תמיד, תמיד אור גדול, על אבא שלך, על אמא שלך, על האחים שלך, זיווג הגון לאחות, ילדים יהיו גדולים בתורה, גדולים ליראת שמיים, ותמיד מחי לחי, מחי לחי בעזרת השם, השם ישמור אתכם וישמח אתכם, בשורות טובות. מאור. אמן, אמן. מאור צדיק, זה לך צדיק, אור גדול מאור, אור גדול, מאור, כי שמך כך אתה, וזה לאשתך, שמשמור אותך וישמח אותך צדיק. כבודו צדיק, יבוא צדיק, אנחנו אוהבים אותך צדיק, הצלחה, וזה תראה אור גדול בעזרת השם. תודה. ישועה ושמחה והצלחה מרובה. אמן, אמן. צדיק, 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 אנחנו יודעים איך קוראים לכם, צדיק, צדיק, השם ישמור אתכם, רבי דדון הצדיק, תן לכם שמחה, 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 אור, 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 והיא שעמדה, והיא שעמדה לאותינו ולנו, והיא שעמדה, והיא שעמדה לאותינו ולנו, שלא אחד בי לבד, עמדלנו לחלותנו, שבכל דור ודור, עמדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא, מצילנו מידם. כבודו יהיה ישועה והצלחה. אמן. הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אומר רבנו ארי הקדוש, שכל פעם ששרים שיר, הקריאה מעוררת את הזמן. שרים שיר של יום כיפור, מעוררים זמן של כיפור. שרים שיר של פסח, מעוררים את ה... ואיש עמדה לאבותינו, מביאים את הגאולה, ואיש עמדה לאבותינו ולנו, מביאים את הגאולה, את הישועה ואת ההצלחה. קדוש ברוך הוא, צדיק, ליאור, ייתן לכם ישועה ושמחה וברכה. וידך תהיה על העליונה, בכל אשר תפנה, תשכיל ותצליח. רבי משה גית הצדיק, רבי משה טהור, קדוש, צדיק, אהוב, חביב. שמשמור אותך רבי משה ימלא משאלות ליבך לטובה, ותן לך כלבבך וכל עצתך ימלא. אמן. רבי משה לכם, רבי משה, אין מעלות ומידות מיוחדות וטובות כמו רבי משה. רבי משה זה לך צדיק, וזה לאשתך צדקת. רבי משה זה תיקחו לארץ ישראל, להרחי קרש מאמריקה. השם ישמח אתכם, ישועה ושמחה והצלחה מרובה. אמן. אמא מסתכלת, שואלת אם אפשר לקבל משהו מה. ודאי צדיקים, לאמא הצדיקה של רבי תומר, האמא הצדיקה של רבי תומר, השם ישמור אותה. היא שולחת כל הזמן ברכות, ספר דברים, מהראשונה ספר דברים, מהראשונה כל מצווה. תראה בעזרת השם, בשמחה של תומר, בשמחה של הבנות, תראה אור גדול. תומר השורש שלהם זה מהעיר של רבי חיים פינטו, זה מסוארה, ממוגדור. אנשים של מוגדור, של סוארה זה... זה בדם שלהם זורם אהבה לרבי חיים פינטו. זה לאימא, תשלחו לה את זה עם רבי משה גית. וגם זה תשלחו לה. זה אגוז, כן? כן, תודה. זה לא רק אגוז, זה אגוז מלך. מוח לב כבד, זה שולט על מלך, מוח לב כבד. תודה רבה. ברוך השם, השם ישמח אותך. אמן. ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. יבוא צדיק, צדיק יסוד עולם, יבוא צדיק, יבוא, יבוא. אשריך צדיק, קדוש ברוך הוא ישמח אתכם, אור הגנוז, אור הגנוז, אור הגנוז, אור הגנוז, בעזרת השם לא יישאר גנוז, יאיר העולם כולו. השם ישמח אתכם, השם, אני אוהב אותך מאוד, כבודו ידע, מאותו שבת שבאתם ברגל עם יואב הצדיק, ראינו אור על הפנים שלכם, השם ישמור אותך וישמח אתכם, ירומם אתכם, ויחזק אתכם, ייתן לכם כל הטוב. רבי לוי הצדיק, לוי, לוי צדיק, טהור, אהוב, חביב, השם ישמור אותך לוי, מלא משאלות ליבך לטובה, כמו שאתה מוסר נפש, וכל הלב שלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך אור גדול, ושמחה, וברכה, והצלחה, וישועה גדולה. זה לכם. זה לאשתך הצדקת, וזה לבן.
זכות רבי שמעון בר יוחאי, יהיה לו בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה. אמן. אמן. Master.